אז בואו, כשאתם שואלים שאלה, אני מעדיף לענות את זה בשאלה לפני כולם, ואז גם יכול להיות איזשהו, יכולה להתפתח שיחה, אבל זה מה שחשוב. רגע, אני אזכר קצת את השאלה שנשאלה עוסקת בנושא של ATV. ATV זה פשוט טלוויזיה של חובבים. מעשית ה-ATV דומה כמעט לשידורי הטלוויזיה האנלוגיים הרגילים שהיו קיימים בעבר. עם שינויים קלים בגלל סוג אפנון מאוד מיוחד, ומה זה סוג אפנון, מה זה אפנון בכלל, אנחנו נדבר על זה בעתיד. מה הבעיה בשידור הזה? הבעיה של השידור הזה תופס מה שנקרא בשם רוחב פס מאוד מאוד גדול. זאת אומרת, הוא תופס מקום של מאות תחנות חובבים שהיו יכולות לשדר באותו מקום. עוד פעם, אני נוגע פה במושגים שאנחנו נדבר על זה בעתיד. מפני שזה תופס נפח מאוד מאוד גדול של תחום שידור, אנחנו לא יכולים לשדר, גם אם היינו רוצים, בתחום התדרים הנמוכים. התחום המינימלי מבחינת תדר שבו ניתן להתחיל ולשדר את ה-ATV, ששם מדובר על שידור תמונות. הסרט, סרט רגיל, רץ, לא תמונה אחרי תמונה, אלא ממש איזשהו סרט, מתחיל מתחום שבין 430 ל-440 מגה הרץ, או מה שנקרא תחום ה-UHF שלנו. בתוך התחום הזה אנחנו יכולים להכניס כמות אדירה של תחנות שידור רגילות, תחנות של דיבור, כן? דיבור או שידור דיגיטלי. או מורס. זה מה שמדהים לך, מורס? אוקיי, גם מורס אתה יכול להכניס פה, ואפילו שידורי לוויינים יש בתחום הזה. בסדר? וג'יפאים. לא. אפשר? לא. בתחום של חובבים. ג'יפאים יהיו חובבי רדיו, יוכלו לדבר שם. לכן, זהו התחום הראשון הכי נמוך. כמובן, יש תחומים יותר גבוהים ששם אין בעיה. בתחום הזה... למזלנו, מי שתופס את תחום השידור הזה בשידורי טלוויזיה לא מודע לכך, אבל אנחנו יכולים להיכנס בתוך התחום של השידור שלו ולשדר גם את ערוצי הדיבור שלנו. והוא כמעט ולא ירגיש. למה הדבר דומה? תארו לכם שיש לכם תמונה על מסך הטלוויזיה, ואיזושהי נקודה קטנה על התמונה הזאת משנה נניח את צבעה, או הופכת מצבע לשחור לבן. אתה לא תרגיש שיש שינוי בתמונה, וזה מה שקורה. זאת אומרת, אנחנו משדרים תמונה בתחום הזה, וכשמישהו בתוך אותו תחום תופס את תחום מאוד מאוד קטן ושם משדר, מעשית אנחנו שינינו נקודה בתוך התמונה, או מה שנקרא בשם פיקסל. עוד פעם, אני נמנע מלהכניס מושגים שאנחנו נדבר עליהם בעתיד, אבל אני מניח שאתה מונח פיקסל מוכר. שמעתם על זה, בסדר? שידרנו בעבר. אני ניסיתי להיזכר, ואני לא מצליח בדיוק, ניסיתי לדבר על החבר'ה מתי לראשונה שידרנו בארץ ATV. אני מניח שזה היה לפחות סדר גודל של 20, לפני כ-20 שנה. רכשנו איזשהם קיטים, בנינו אותם כאן, ומה שהיה צפוי, השידור הזה לא יכול להגיע למרחקים גדולים. הסיבה היא מאוד פשוטה, אנחנו לוקחים איזשהו אספק מסוים, אנחנו אז דיברנו על סדר גודל של 10 ואט, עוד פעם, מה זה ואטים נדבר בהמשך, אבל בטח אתם מכירים מנורות, ואטים של מנורות וכך הלאה. בבת אחת. זה בבת אחת, עשינו את זה, כן. לקחנו משדרים של 10 ואט, ורק לידיעתכם, אני עם 10 ואט בדיבור, אין לי בעיה להגיע עד האופק. זאת אומרת, אני בתל אביב, אני משדר יפה מאוד לעבר חיפה, לעבר ירושלים, באר שבע קצת יותר בעיה, אלא אם אני גבוה, כן. ולעומת זאת, מה שקורה בשידורי ATV, אנחנו לוקחים את האספק הזה של 10 ואט ומורחים אותו על כל
הספקטרום הזה. אלא כל תחום התדרים הזה, ואז יוצא מעשית שבכל תחום ותחום הספקטרום מאוד מאוד קטן, הצלחנו להגיע למרחק של קילומטרים בודדים. להעלות ההספק לתחום כזה רחב זה בעיה, זאת אומרת זה מגברים מאוד מיוחדים, מגברי הספק מאוד מיוחדים, אז הלכנו לכיוון אנטנות. רכשנו בזמנו אנטנות שנתנו הגבר, נדבר על המושגים, הגבר של אנטנה, עוד פעם אני פשוט מקדים את המאוחר. ודי מהר ירדנו מהנושא הזה. אני אישית שידרתי בתוך רמת גן סרט מהווידאו טייפ שלי, חברתי את הווידאו טייפ בזמנו, למשדרון הזה, ושידרתי למישהו אחר שגר ברמת גן, ליהודה אוסקר נובמבר. הוא קלט את הסרט, את הצליל דרך אגב, את הדיבור, העברנו על תדר אחר לגמרי, על 2 מטר, על 144 מגה הרץ, כי פשוט עוד פעם אין מקום בתחום הזה. ראינו שזה עובד, נהננו, ניסיתי עכשיו לחפש את זה באגודה, את המשדר שאני בניתי, אף אחד לא יודע איפה זה, בטח זה נזרק ו... אז זו התשובה שיש לי לתת לך על הדבר הזה. אני יודע שזה מפותח מאוד באנגליה. יש שם גם ממסרים שיכולים לממסר ולהעביר את השידור הזה למרחקים יותר גדולים. למה הקריסה? אנחנו נדבר על זה. בגלל סוג האינפורמציה? סוג, כן. התמונה... אתה לא יכול לרכז אותה כאילו... לא, אנחנו נבדוק ואנחנו נראה למה זה מגיע ל... לתחום כזה רחב בהמשך, כשנגיע לשידורים האלה, כי אנחנו נדבר על זה, כן? אז אתה תראה שאי אפשר לצמצם את זה. יש כאן בעיה, זה לא רק אנחנו, גם שידורי הטלוויזיה הרגילים, הם תופסים רוחב כזה. כן. רק אני אגיד לך, היום למשל בשידורים הדיגיטליים, מה שנקרא עידן פלוס, כן? אז הרוחב שלהם זה 8 מגה-הרץ. 8 מגה, תשים לב, זה התחום שלנו פה, 10 מגה נראה. אנחנו תפסנו אפילו יותר מ10 מגה. ואם אתה לרוחב הזה משקיע את כל ה... אתה לא מסוגל לכאילו לשדר בספקים של... לא 10 וואט שנפרס על כל 10 מגה, אלא יותר. אז יש כאן בעיה, אתה צריך קודם מגברים שנקראים מגברי הספק רחבי סרט, רחבי פס. זאת אומרת שהם... אוקיי, אתה נכנס למלכוד מכל מיני כיוונים. זה בלתי אפשרי, זה ציוד לא פשוט. זה ציוד לא פשוט, אני לא כל כך עקבתי אחרי הנתונים של הציוד שאתה שלחת לי שם. זה רק 100 מיליוואט, אבל זה גם מרחקים של קילומטר על 5 נגיד. אני גם לא מאמין שב100 מיליוואט אתה תגיע למרחקים כאלה, אנחנו עבדנו ב10 וואט. אנחנו גם גבוהים, כי מדובר על מטוס שהוא ב200 מטר גובה, שזה למעשה קו ריאה פשוט רחוק ממך. עכשיו נשאלת השאלה, אוקיי. זה כן חוקי. זה חוקי, זה חוקי, תסתכל. כדי לעשות את זה על הבנוות הזה, רק צריכים רישיון הם. בדיוק, זאת אומרת, אתה יכול מהתחום הזה, אם תסתכל בטבלאות שנתתי לכם גם בחוברת, אתה תראה שיש שם אפשרות לשדר ATV מ-430 מגה ומעלה. זאת אומרת, גם ב-1.2 ג'יגה שמשתמשים פה די הרבה גם לשידורים האלה וכו'. אין בעיה, חוקי לגמרי. מופיע ב... והדף הזה שיש לך בחוברת... זה כמו שמשדר היום תמועי צילומים מדוגמת טיסן עם מצלמה. לא. זאת הדיבור, טיסן עם מצלמה. בכל זאת, אתה רואה, יש למרחקים די גדולים, אתה רואה תמונות. תראה, השידורים האלו, יש לי כאן שאלה אחרת נוספת, תכף אני אשאל אותה, בשידורים האלה השידור הוא בקו ראייה. זאת אומרת, כל דבר שחוסם בדרך ומפריע, לא תוכל לקלוט. גבעה למשל שעומדת, כן. ומפריעה, בניין גבוה אפילו, שחוסם לך את ה... אתה לא רואה, את... רואה כוונה לא דווקא בראייה, אלא שיהיה קו ישר, בין המשדר ובין המקלט, לא תוכל לקלוט. זה תחום תדרים שמדבר עליו מבחינת התפשטות גלים, שהגלים האלה נחסמים על ידי בניינים, הרים וכו' וכו'. אם אתה נמצא בקו ראייה, אז נשאלת עכשיו השאלה, ופה השאלה השנייה שלי, אם מה אתה קולט? אתה הרי חייב הרי מקלט, שהוא בעצם איזה מקלט טלוויזיה, כלשהו. אני רק יכול להגיד לך שבתקופה הזו שאני מדבר עליה, רק שתבינו על איזה תקופה אני מדבר שעשינו פה את הניסויים, מקלטי הטלוויזיה שלנו לא ידעו לקלוט את התחום הזה. רק כמה שנים אחרי זה יצאו מקלטי טלוויזיה עם ההיפרבנד. בטח שמעתם את המונח הזה, סופרבנד והיפרבנד. שאלה מקלטי טלוויזיה שקיימים היום, זאת אומרת, מה שאתה קונה אתה לא יודע, אבל קנית גם
מקלט שהוא היפר בן. כן. הוא מכיל כבר אוטומטית את תחום התדרים הזה. בסדר? אם היו לנו אז מקלטים כאלה, היינו קולטים איתם ישירות, לא היו אז, ולכן עשינו המרת תדר. בנינו מקלט כאילו שהמרנו, הזזנו את תדר הקליטה של 430 מגה לתחום של 600 מגה עץ. וקלטנו את זה במקלט טלוויזיה רגיל. בקיצור, אכלנו די הרבה קש, זה עבד בסופו של דבר, ופה זה נגמר. דבר נוסף, במפרט, שימו לב, יש שם פל ויש שם NTSC. אם אנחנו מדבר על הארץ, אז כמובן זה פל. ארצות הברית זה NTSC, אירופה זה פל, וכו'. עכשיו זה גובה קומפלט, ל-80 דולר אתה מקבל את המשדר, את המקלט, הכל בגודל של כרטיס אשראי. אני פשוט רציתי להרחיב ש... כן. אבל כשאני מדבר על ספקים כאלה של 100 מיליוואט, זה... לא יודע איך לקרוא לזה, כן? אבל עוד פעם, זה 80 מיליוואט שמתפרס על רוח הפס מאוד מאוד גדול, אתה חייב ממש טווח ראייה. כן, קו ראייה ממש. טוב, רבותיי. לצורך הדברים כאלה, אתה יכול להשתמש היום בכל הקטע הזה של הסלולרי. לא. זה תחום תדרים אמנם לא של החובבים, אבל המערכת אתה מרושת טוב. אני מניח ש... לא, לשידורי תמונה. כן. ממרחקים ומגובה. בסדר, אתה לא משדר את זה ישירות. למה? מצלמות IP. אתה משדר את זה דרך חברת הסלולר שלך. אתה מנצל את התשתיות, כן. נכון? אין בעיה. אתה תופס שם רוחב פס די גדול, אתה תופס שם יותר, עוד פעם, אני לא רוצה להיכנס יותר לפרטים, יותר מסלוט אחד, כמה סלוטים. סלוטים זה פשוט התחום תדרים שאתה קולה, ולא לא יודע בדיוק באיזה, על איזה חברה אתה מדבר, אבל אני מדבר באופן כללי, כן. משדרים את זה ביחידות של זמן, במרווחי זמן לא משדרים את זה באופן רצוף, וזה נקרא סלוטים, כן? בערוץ שידור אחד יש לנו 8 סלוטים ברוב המקרים. אם אתה מנוי על מהירויות גבוהות, אתה מקבל יותר סלוטים בו זמנית. אתה מנוי על מהירויות נמוכות, אתה מקבל פחות סלוטים. יש חברות שעברת את המגבלה החודשית שלך, אז מורידים לך את המהירות. זה סלולר. זה סלולר, זה סלולר. אנחנו מדברים על תחום החובבים, שאתה גם שולט על השידור, על הקליטה ועל האנטנות והכל. זה משהו אחר. טוב, יש עוד שאלות? עברתם קצת על השאלות ועל החומרים? אוקיי, מה שרציתי ולא הספקתי, ואנחנו עושה את זה אולי מפעם הבאה. דרך אגב, מישהו שאל אותי מתי המבחן. שבוע שני של פברואר. של? שבוע שני של פברואר. של פברואר, כן. אנחנו מדברים בערך על השבוע השני, אנחנו רוצים שזה יהיה בערך באותם שעות, באותם ימים, זאת אומרת... ביום רביעי, עוד מישהו שלח לי מייל שהוא יוצא לחול אולי, בנוסף לזה שאנחנו יודענו שיוצא לחול. לא פה? זה אתה? זה אתה שלחת לי? לא, אתה שלחת לי אז. לא, אבל השבוע, אתמול. גם אתה שלחת לי? התכנון הוא השבוע של יום רביעי, השבוע השני של פברואר. שלום וברכה. אין לנו את האישור עדיין ממשרד התקשורת, אבל אנחנו מקווים שזה מה שיהיה. בסדר? עד אז, לא רוצים לעבור את כל הנהלים. זאת אומרת, מבחינתי אנחנו עברנו, אתם עכשיו רק צריכים לשנן, לעבור על השאלות. מה שאני אעשה מפעם הבאה אולי, אני שוכפל איזשהם מבחנים, אני אתן לכם פה כ-5-10 דקות, כדי שאחר כך נוכל גם לדון, גם תראו, פחות או יותר, מה אתם יודעים, מה שחסר לכם, מה אתם צריכים לחזק. על השישי לפברואר? על השישי לפברואר? לא, לא, זה שבוע... שני של פברואר. כן, כן, אוקיי, זה השבוע ש... יכול להיות. ראשון לפברואר זה יום שישי. אבל אז נשארים 4-5 שיעורים, סוף. אין לנו, תראה, אני מתחיל כבר עכשיו את החשמל ואת האלקטרוניקה. אלא אם יש לכם שאלות. בתחילת כל מפגש, תביאו לכאן את השאלות שיש לכם, נדון בכל שאלה, דברים שמתעוררים, באופן כללי כמו שהוא שאל אותי דרך המייל, אין בעיה.
מה שאני אוכל, נענה פה ונסה לפתח. מה שאתה אומר זה, תלמדו הבית את הספר שקשור... אלא את הדקויות נביא לפה, וזה מה שעשינו בעצם על היום, כן? כי הוא קודם ואת הקיצורים האלה מפה. יש לי שאלה, כיוון שאלתי עדיין את הספר. כן. יש כאן שאלה, ציין את המדינות שיש למדינת ישראל הסכמים. אוקיי. יש את זה? בספר? זה מופיע בספר, ואני אולי אדגיש את הנקודה הזאת. תשמעו. הוא שאל... מה נתקר השאלה? לא, בואו, אני חבל שתחפשו בכלל. 205 ב'. תרדו מהשאלה הזאת. אני אסביר לכם מה קורה. היו לנו בזמנו הסכמי הדדיות והסכמי צד שלישי. אלה מושגים שקיימים עדיין כי הם לא שונו, אף על פי שהם כבר לא רלוונטיים להיום. הסכם הדדיות והסכם צד שלישי. בעבר, עבר זה משהו סדר גודל של 7-10 שנים בערך, לא היה לנו את האפשרות, לא היה לנו ברישיון את האישור לעבוד עם כל המדינות, עם מי שאנחנו רוצים, כצד שלישי. צד שלישי, הסברנו מה זה, זה שאתה ואני נניח חובבי רדיו, ואנחנו נותנים למישהו שלישי. להשתתף בקשר. היו מספר מדינות מועטות שהיה לנו הסכם איתן. הסכמי הדדיות זה הסכמים עם מדינות שהם מכירים ברישיונות שלנו ואנחנו מכירים ברישיונות שלהם, זאת אומרת חובב רדיו שהגיע לאותן מדינות יכול היה להפעיל משם. הרישיון שלו היה בתוקף. כמובן עם מספר מוגבל של חודשים וכו' וכו'. למעשה הדברים האלו נעלמו בעשור האחרון מפני שזה הפך לתחת מה שנקרא בשם סקט. זה איזשהם הסכמים בינלאומיים שהרבה מאוד מדינות, אני יכול להגיד, אני לא יודע היום, כן, אבל כמעט כל מדינות אירופה או כל מדינות אירופה, ארצות הברית בחלקה נכנסה גם לדבר הזה, יש לנו את המזרח הרחוק, את אוסטרליה, ניו זילנד ועוד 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 דברים, ואז יוצא שהסמט הזה מאפשר לנו גם הסכמי הדדיות וגם הסכמי צד שלישי, מבלי שאנחנו נהיה זקוקים לאישורים של משרד התקשורת, מה שכתוב שם, תחת המושגים, הסכם צד שלישי וסמט. זה לא רלוונטי? אז זה לא רלוונטי כבר. עכשיו, בסמט, אני רק אומר לכם, יש בסך הכל שתי דרגות. מי שיוציא רישיון בעתיד... סמט או סמט? סמט. זה מה שאתם רוצים? תחפש באינטרנט. מבחינת הרישיון, אתם תראו, כשתוציאו רישיון ולא חשוב באיזה דרגה, יהיה רשום על הרישיון באנגלית, אולי גם בצרפתית, אני כבר לא זוכר בדיוק, שהרישיון הזה זהה לחוקים של הסמט. זאת אומרת, זה מה שמאפשר לך בעצם לקחת את הרישיון, יש לך אותו פה? לקחת את הרישיון ולצאת איתו לחו"ל, ויש שם שתי דרגות. דרגה, מה שנקרא קלאס 1 וקלאס 2. הנה, פה רשום הסמט וקלאס 1. אוקיי, זה הקלאס הגבוה, ואני אסביר לכם מה זה. כן, מי שירצה לראות את הרישיון, זה הרישיון של משרד התקשורת. הצד אחד הוא באנגלית, שהוא מוגדר כרישיון, הצד האנגלי מוגדר כרישיון. הצד העברי, מה כתוב בעברית, הוא לא רישיון, זה תעודת חובב. יש הבדל בין שני הדברים האלה, כי תעודת חובב, זה אומר שאתה חובב רדיו עם התנאים וכו' וכו'. אתה לא צריך לשלם על הדבר הזה, ומעשית זה לכל החיים. רישיון מכיל בתוכו את כל פרטי התחנה שלך, זאת אומרת, אם יש לך משדר לתחום הזה של התדרים, משדר לתחום השני של התדרים, זאת אומרת, יש שם מפרט כזה או אחר, הוא בא ברוב המקרים, נכון להיום, על נייר. ואותו צריכים להציג, וזה אחד מדרך אגב מהדברים שקשורים לנון, הוא חייב להיות מוצג בתחנה אצלנו. זאת אומרת, יכול לבוא מישהו, אני אעבור לעשות ביקורת, רוצה לראות את הרישיון שלך, כי ברישיון רשומים כל הציודים שיש לך בתחנה. עכשיו, הסמט 1 וסמט 2 שרשום כאן, אומר את הדבר הבא. סמט 1 אומר שאתה עברת גם מבחני מורס,
וזה מאפשר לך לעבוד במדינות ששם חובה להיות בעלי ספט אחד, זאת אומרת בעלי עבר של לימודי מורס, כדי שתוכל להפעיל מאותה מדינה. אם אני זוכר נכון, אחד המדינות זה אנגליה. זאת אומרת, באנגליה אתה בעיקרון יכול להפעיל כחובב רדיו עם רישיון כזה, אבל אתה צריך להביא את הרישיון בדרש ספט אחד. ספט 2 הוא פשוט רישיון בינלאומי כזה, מתחת מדינות הספט, שעבר בחינות חובבים, לא חשוב מה הדרגה המקומית, שזה ללא מבחני המורס. אז זה ההבדל בין ספט 1 לספט 2. אוקיי, תוכלו אחר כך לראות את הרישיון, נוכל להגדיל אותו אולי, תראו אותו. כן. יש שאלה על האות קריאה? כן, בבקשה. יש, חושב שהמדינה זה מתחיל או באות, כאילו יכול להיות אות במספר. נכון. אז איך אני יודע שזה לא שם של מדינה אות במספר, או כאילו רישיון חובר? כאילו רישיון חובר אמור להיות מספר אחרי הסידור המדינה. אתה צריך לזהות קודם מהי המדינה, ואז אתה יודע אם זה מספר או לא, כן. עוד שאלות? אין? אוקיי. אם תעוררו שאלות נוספות, אז אנחנו נדבר. אני רוצה לחזור קצת אחורה. אני בעצם חוזר בחזרה לדברים שדיברנו עליהם בפעם הקודמת, אבל אני רוצה גם להראות לכם משהו. ואני אסביר על השניים שלושה האלה שהצטרפו היום, ואני רוצה גם לענות לאותו אחד ששלח לי שם מייל, ואני פשוט לא מזהה אתכם עדיין, והוא נבעל, זה היה צפוי, כן? נבעל מהחומר שהכנסתי שם, ששלחתי לכם, ושמתי אותו באינטרנט. אני מדבר על טור פוריה. אז שימו לב, עוד פעם. מפעם לפעם אני פשוט נותן איזה קפיצת רמה, שאנחנו לא צריכים את זה למבחן, אבל לצורך ההבנה למי שמבין את הרמה הזו, זה מעולה, אבל אני, כשאני מדבר פה, יהיה לי מאוד נוח להזכיר. זאת אומרת, אם שלחתי לכם משהו שמכיל שם אינטגרלים, דיפרציאליים, סיגמות, כן, וכל מיני דברים כאלה, מי שלא מבין, שיתעלם מזה. מה שחשוב לי זה המסקנה הסופית. אני אחזור תכף על המסקנה הסופית של טור פוריה, ואני רוצה להראות לכם את זה גם פה בסרטון שיש לי. אז לא להיבהל. אני אומר לא להיבהל, אז ממש לא להיבהל, עבור סדר היום, מי שזה לא בידע שלו ואין לי בעיה עם זה, וזה בסדר. אז אני רוצה פשוט לחזור עם איזושהי הקדמה קטנה לסרטון הזה, כי הסרטון מדגים את מה שאני שלחתי לכם, והוא ישמש אותי עם המושגים גם בהמשך. אז מה שאמרנו ביחס לטור פוריה, אמרנו שכשיש לנו איזשהו פונקציה, איזשהו גל, גל של מטר, גל של זרם, זה יכול להיות גם רעידות מכניות וכולי, זה לאו דווקא בתחום החשמל, זה משהו מתמטי כללי שאפשר לעשות איתו יישומים בכל שטח ושטח. אז אמרנו שאם יש לנו איזשהו גל, והוא לא סינוסי, בסדר? הוא לא סינוסי. נניח שזה איזשהו מתח. ויש לו צורה מחזורית, זאת אומרת, הדבר הזה חוזר על עצמו. מה ניקח? ניקח אולי משהו שנקרנו גם פעם קודמת. נניח קו. אתם רואים שהדבר הזה חוזר על עצמו? כן, מה שניסיתי לצייר זה את פרק הזמן מכאן לכאן, הוא שווה לפרק הזמן מכאן לכאן, וזה חוזר, הצורה הזו חוזרת על עצמה. זהו הגל היסודי, כן, אנחנו קוראים לזה גל, כן? יש איזו צורה של גל, כן? ואמרתי שבעזרת אותו פוריה, שעזר לנו רבות בפיתוח המשוואות שלו, את הדבר הזה קשה לי לנתח. אני לא יודע לנתח. אני יודע לנתח בעיות מכניות וחשמליות וכולי כשהם סינוסים. כן, על הסינוס אולי גם ניקח כמה מילים כשנגיע לחילופין ואני אסביר לכם מה זה בדיוק, איך נראה הסינוס. אז באותו פוריה ואומר, אוקיי, את זה אנחנו לא יודעים לנתח, אבל אני יכול להגיד לכם משהו. אני נותן לכם איזושהי משוואות, מה ששלחתי לכם, שהתוצאה הסופית היא חשובה. והוא אומר, אנחנו לוקחים את פרק הזמן הזה, ואנחנו מחשבים איזשהו גודל של סינוס,
שהתדר שלו, זאת אומרת, מספר הפעמים שהוא חוזר על עצמו, זה פעם אחת כמו המקור. כן, המקור, יש לו איזשהו זמן מסוים למחזור, כן, זה עיקרי בהמשך, ואני אחזור על זה, זה נקרא זמן מחזור. ואם בתוך זמן מחזור היה לנו פה צורה שחזרה פעם אחת על עצמה, אז הנה היא חזרה פעם אחת על עצמה, אבל בצורת סינוס הפעם. ועכשיו הוא אומר, רגע, זה לא הכל. אפשר גם עכשיו לקחת ולהוסיף בתחום הזה שני סינוסים. ואני יכול לקחת כאן שלושה סינוסים. הפונקציות המתמטיות ששלחתי לכם, וכאן ארבע, כן? אחד, שתיים, שלוש, ארבע. מה שהוא בעצם נותן לנו שם לפתח בתוך המשוואות האלה שקיבלתי לכם, זה למצוא את הגודל של הסינוסים האלה. הם מגיעים כמובן עד האין סוף. והוא גם קובע האם, וזה מה שרשמתי לכם בסוף, האם באמת כל הדברים האלה יופיעו, יופיעו רק חלק מהם. כי בפיתוח אנחנו יכולים לגלות שלפי הצורה המקורית, לא תמיד כל הדברים האלה, כל הסינוסים האלה יופיעו. יהיו כאלה שלפעמים יפלו כל הזוגיים, כל האי-זוגיים. נזכיר את זה אולי בהמשך. הדבר הזה, בין השאר, בואו נגדיר פה את המושג שהגדרנו אותו אז, קראנו לו בשם תדר. תדר, שמסומן באות F, והיחידות שלו הן ארציים, על זה דיברנו פעם קודמת, זה פשוט מספר הפעמים שהצורה הזאת חוזרת על עצמה באחת שנייה. אז אנחנו רואים שאם לזה היה איזשהו תדר F מסוים, אז גם פה יש לי שני תדר F. ניקח למשל תדר הרשת. בטח שמעתם שאנחנו עובדים עם תדר שנקרא 50 ארץ. אולי שמעתם שאמריקאים עובדים 60 ארץ. אולי שמעתם למשל שמספר התמונות שאתם מציגים על המסך שלכם, של המחשב, 70 ארץ, 72, 90, משהו שניתן להגדיר אותו דרך ווינדוס וכך הלאה, כן? נדבר גם על הדברים האלה. אז התדר היסודי הנוסף של הסינוס, גם הוא יהיה 50 הרץ. אחרי זה אנחנו יכולים לקבל תדר של 100, 150, הכל כפולות של התדר היסודי. 200 וכו' וכו'. כל התדרים האלו נקראים בשם הרמוניות. אלה גם ההרמוניות שאתם שומעים במוזיקה. כן, תכף אנחנו אולי נזכיר גם את זה. וזהו התדר היסודי, אתם רואים אותו תדר. עכשיו, מה בא אותו פוריה ואומר? הוא אומר את הדבר הבא. קח את הסינוס הראשון, תצרף לו את השני, תחבר. את השני, את השלישי, את הרביעי, את החמישי, ועד אין סוף, תקבל את הגל המקורי. ואז בעצם פתרנו, או הוא פתרנו אותו ביד. את הגל המקורי אני לא יכול לחשב. אני לא יכול לחשב עבור זרמים, מתחים, ואני לא יודע מה. אבל עבור סינוסים, ואתם תראו בהמשך, אין לי בעיה. זאת אומרת, אני יודע, זה הדברים הבסיסיים שיש לנו בחשמל, באלקטרוניקה ובתחל, ואני יודע לחשב לפי זה. בסדר? אם אתם לא מחברים את כולם, אז האות שיחזור ויהיה מקורי, הוא לא יהיה בדיוק האות המקורי. מה שאני רוצה להראות לכם תכף בסרט, שאני לוקח אות מרובע, שאני לא יודע לחשב עבורו שום דבר, ואז מה אני אומר? אני אומר, דבר כזה, בואו נחבר, נייצר ממנו סינוס ראשון, נניח, שהתדר שלו זהה לתדר היסודי. אחר כך נייצר סינוס שני, שהתדר שלו כפול, ושלישי וכך הלאה. ומה שנראה בסרט, כשאני לוקח ואני מחבר לראשון את השני, כבר מתחילים לראות שזה הסכום שלהם נותן איזשהו ריבוע. אני מחבר את השלישי ואת הרביעי ואת החמישי, כל פעם אתם רואים שהאות המקורי הופך ליותר ויותר ריבועי. אם הייתי מחבר אין סוף כאלה, הייתי מקבל בתיאוריה ממש את המקור. בסדר? בסדר, אתה מפרט כל מקטע לסינוס למעשה. לסינוסים, כן. לסינוסים. כן. זה מה שפוריה נתן לנו, וזה עובד טוב מאוד. בסדר? למה זה חשוב? לפני שאני אענה פה על שאלה. למה זה חשוב? אנחנו נראה שכשאנחנו משדרים, אנחנו אוהבים לשדר, רוצים לשדר עוד סינוסים.
זה הכי נוח, זה הכי טוב, וכך הלאה. לצערנו הרב, חלק מאיתנו לוקחים וסוחטים את המשדרים שלנו יותר מדי, חושבים שעל ידי כך הם יגיעו וישדרו למרחק יותר גדול, ומה שעושים על ידי כך שסוחטים את המשדרים, הופכים את האות הסינוסי, שהיה צריך לצאת מהמשדר, שהיה צריך להיות נניח בצורה כזאת, ויצא יפה, נניח בתדר, ניקח 7 מגה הרץ, 7.00 מגה הרץ, הוא פתאום עובר פה עיוות, עובר קיצוץ. למשל זה קורה כשמישהו עומד לפני המיקרופון וחושב שאם הוא יצעק למיקרופון ישמעו אותו יותר חזק בצד השני. ואז קורה הדבר הבא. האות שיצא לנו מיתרי הקול שלנו הוא סינוסי. זה מה שהטבע יודע לייצר, זה מצוין והרכב. אבל ידי זה שאנחנו צועקים חזק למיקרופון, המקבירים שלנו לא יכולים להגביר כל כך הרבה, והם קוצצים את החלק העליון, את החלק התחתון. אבל זה כבר לא סינוס. ואז פורי אומר, רגע, יש לך עוד כזה? עוד כזה מתפרק להרבה מאוד סינוסים. התוצאה היא שבמקום לשדר על התדר הזה, על ה-7 מגה הרץ, אני פתאום משדר גם ל-7 מגה, אבל גם הרמוניה 14. על ה-7 ועל ה-14 ועל ה-21 וה-28 וכו' וכו' וכו'. ואני מתחיל להפריע שם. זאת אומרת, אני לוקח את האספק שידור שלי, שחשבתי שאני אצעק יותר חזק, יגיע יותר רחוק, ואני בעצם לוקח את האספק, במקום שהוא ישודר על מה שאני רוצה, על ה-7 מגה הרץ, אני משדר אותו בכלל, תדרים שאף אחד לא מאזין שם. קיצור, אתה מבזבז אספק. גני קול יותר חשוב, ואני אצרו. ואז, מה שקורה, שבעבר רחוק ידעו שזה מה שיקרה, ולכן נתנו לנו, לחדשים שהצטרפו היום, את ספקטרום התדרים הזה לשידור. זאת אומרת, אם אתה יוצר עיוות ב-7 מגה הרץ, למי אתה מפריע? לעצמך. לחובבים אחרים שנמצאים על ה-14 מגה, ולחובבים אחרים שנמצאים על ה-21 מגה, כי שם ההפרעה שלך. זאת אומרת, אתה לא מפריע לשירותים אחרים, אלא אתה מפריע לשירותי חובבי הרדיו. בסדר? לכן, אחת השאלות שנשאלות שם, מדוע קיבלנו את התדרים האלה? כן? תבדקו גם התדר של 144 ו-430 מגה, הן תמיד כפולות. תחלק את 430 ל-144, תראו שזה פי 3 בתדר. כן? בקיצור, זו הייתה השיטה, וזו הבעיה, לכן לא לצעוק כשאתם מדברים. אתם מבינים עכשיו למה? עכשיו בואו נשמע שאלות ואני אראה לכם על מה אנחנו מדברים. כן? רוצה לשאול משהו? לא, לא, תשאל, כן. סינוס זה צורה שנראית בצורה כזאת. ראית פעם גלים בתוך האקווריום? או בים? כן, אם היית מסתכל בצד של האקווריום, כן, כדי לראות מה קורה, והיית זורק נניח אבן לתוך האקווריום, היית רואה גלים כאלה מהצד? הם נוצרים בצורה כזו, הצורה הזו נקראת בשם סינוס. בסדר? וכל מיני דברים בטבע יוצרים את ה... צורות האלה. יכולת לתת לך עוד המון דוגמאות ש... נתת, גלי קול. גלי קול קצת יותר קשה לראות, אבל גם גלי קול יוצאים בצורת סינוס. אולי הפוך. מה? קיעו את הסינוס בגלל הגלי קול, לא הגלי קול יוצאים בצורת סינוס. זה צריך לחקור ולבדוק ולראות. הביצה והתרנגולת. טוב, עכשיו בואו תראו דבר נוסף. זה הדימוי הכי טוב. הסינוסים האלה שיוצאים, אם זה גלי קול, אתה שומע כל תדר ותדר בצורה קצת שונה. מה עשית? ככל שאתה עולה בתדר, הציל נהיה יותר גבוה. שימו לב, כשאני אומר ציל יותר גבוה, זה לא עוצמה יותר חזקה. זה כמו במוזיקה. זה מוזיקה, זה בדיוק. כן. אתה שומע תדר יותר גבוה, זאת אומרת, הציל נהיה כזה יותר... אתם תשמעו את זה. צומרני. עד שאתה לא שומע בכלל. מה שאתה לא רוצה לשמוע. ככל שהתדר יותר נמוך, זה מה שנקרא בסים. כן, התדר יותר נמוך, בסים, אני מניח כולכם שמעתם, כן, את האמונה? כן, לפעמים זה משהו כזה... אז כאן, בסרטון הקצר הזה של החצי דקה שאני רוצה להראות לכם, אתם תראו ותשמעו באותו זמן גם את התדר שמופיע, וגם איך נשמע הצליל
של התדר הזה. תראו שככל שהתדר עולה ועולה, אתם מקבלים צפצוף ותדר יותר גבוה. אוזן האדם התיאורטי יודע לשמוע באיזה תחום? אוקיי, בוא נעשה ניסוי. תלוי בגילנו או החבר'ה הצעירים שישנם? אמרתי תיאורטי, דייקתי. הם ישמעו מה שאנחנו כבר לא נשמע. אז ברור. אבל גם הם לא שומעים את מה שצריך לשמוע. מה שהכלב שומע. כי לא. הם שומעים, לא, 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 הם לא מבינים. לא, אתה טועה. הם מבינים יותר ממך. הבעיה שהם חיים בעיר. ובעיר, אור הטוב שלהם, אור הטוב כבר נדפקה. אם הילדים האלה היו חיים ביער, או לא יודע באיזשהו מקום, הם היו שומעים גם את התדרים האלה. האוזן שלנו נדפקת מהרעש, מהעוצמות שיש לנו כאן, אין מה לעשות. אז תחום השמע הוא בין 20 הרץ ל-20 קילו הרץ. אני אדבר מה זה הקילו בעוד כמה דקות. לא. 20 אלף הרץ. קילו זה קילו. כרגע הסברת מה זה קילו. כן, זה קילו. זהו תחום השמע התיאורטי של האדם. אנחנו לא מסוגלים לשמוע מתחת ל-20 הרץ, 20 מחזורים בשנייה מתחת, זה אנחנו לא שומעים. מעל 20 קילו הרץ, מעל 20, זה צפצוף בתדר מאוד מאוד חד וגבוה, אנחנו גם לא שומעים, אבל כלבים כאן יודעים לשמוע את זה, הם מסוגלים לשמוע את זה. כן, אז מי שהזכיר פה את הכלבים, דרך אגב, הייתה פרסומת סמויה בארצות הברית בעבר, ואסרו להכניס פרסומות סמויות, שבהם מופיע על מסך הטלוויזיה אוכל של כלבים, ובעל הכלב ראה את הכלב מיד קופץ אל עבר המסך ברגע שהפרסומת הייתה מופיעה. מי שלא הבין, אז הוא חשב, וואלה, הכלב הזה אהב את האוכל, אז הלך וקנה לו את האוכל. למעשה, מה שעשו, שידרו צליל מאוד מאוד גבוה במקביל, והכלב פשוט הופעה תופס עצבים ומנסה שם להרוס את הטלוויזיה. אבל בעל הכלב לא ידע את זה. כמו ששידרו באולימפיאדה את הפרסומת של קוקה קולה בפריים 25. זה אסור, זה גם עבירה. אז איך עלו על זה? הנה, כמו שהוא הזכיר את הנושא של קוקה קולה, זה לא סיפור. היה איזה כלב אחד שגילה להם. שיודע לדבר גם טוב. כן, גם כשאתה מכניס בתוך רצף של תמונות בקולנוע, אתה מכניס תמונה אחת בתוך נניח שנייה, אנחנו לא רואים את התמונה הזאת. אנחנו צריכים רצף של אותן תמונות שהן קצת משתנות זו מזאת. וקודם כל גם בארצות הברית לפני הרבה שנים, עכשיו זה... שנות ה-80 זה היה בעולם. אני אגיד לא זוכר מתי בדיוק. מה עשו? הכניסו, ניסו להכניס בקולנוע את הפרסומת הזו, וכשאתה יצא להפסקה ואתה רואה מונחים כל מיני בקבוקים של כל מיני חברות, ועשו בדיקה, רוב האנשים הלכו וקנו קוקה קולה. מפני שזה נכנס להם בתת מודע, זאת אומרת, המוח קולט את זה, הוא לא יכול לפענח, אתה לא בדיוק מבין מה קלטת, אבל הפרסומת נקלטה. אז כבר אז יצאו כנגד פרסומות סמויות בצורה הזו, שאתה לא יכול לשלוט במה שאתה רואה. טוב. זה כבר פסיכולוגיה. אבל אנחנו לא צריכים את זה, בכל מערכת השף יש פרסומת גלויה. לא, זה גלויה בסדר. אבל אני אומר, לא רוצה את הדבר הזה. מה, גם הפרסומות השליליות? לא, גלויה גורמת לך להסיר את זה, מי שאתה יכול לבחור אם אתה רוצה. בדיוק. טוב. נראה לך לתת מודה. בואו נסתכל. אולי נסגור קצת את האור כאן. טוב, אתם רואים את זה מספיק טוב? לא רוצה יותר מה לסגור. כן, כן, כן. אוקיי, אז בהתחלה. תנסו גם להאזין. תראו, יש... זה עדיין לא התחיל, אני פשוט... אוקיי, זו הפונקציה שהיא לא מעניינת אתכם, כן? אני לא סתם איפה הורדתי את זה. זה המקור, 0 הרץ. אין שווה 0, אבל זה התדר המקורי. זה כפול 2, זה כפול 1. הוספנו עוד הרמוניה. וזה, שומעים את התדר שעולה? הרמוניה שלישית. אין שווה 3. אתם רואים לאט לאט הופך לגל ריבועי. שומעים את התדר הגבוה? לבד הבאס הזה ש... אתם רואים, הופך ליותר ויותר ריבועי. יש לו כאן, יש לי אטווה מסוימת. אתם רואים מה שקורה לסינוס, סינוס, ועוד סינוס, ועוד סינוס, ועוד סינוס. אני חושב 60 הרץ,
הרגנו את הכלבים. לא, זה תדרי שמע. דרך אגב, למה אנחנו שומעים על עובדת את רשת החשמל? אין בעיה, חבר אותה לרמקול, תוכל לשמוע. לא, רשת החשמל זה מתח, מה שאתה מדבר זה מתח עוזר. אנחנו... אין לנו שום חיישן בגוף שיודע לקלוט מתח וזרם. בוא נחבר לו. החיישנים שיש לנו... החיישנים שיש לנו הם חיישנים של תאורה, הם חיישנים של שמע, הם חיישנים של חום וכולי, כן? אבל לסתם שיש לך חשמל ב... מלבד כאלה שאומרים שהם כן מרגישים, כן? לא, כשיש לך מתחים גבוהים וזרמים גבוהים, ואתה רואה את זה לפעמים ליד קווי מתח רציניים, אז זה באמת... כל מיני מתכות על יד מתחילות לזמזם גם. אנחנו נדבר על זה, בכלל שדה המגנטי שלהם, כן. מה זה גל ריבועי? שיש לו צורה של ריבוע, הנה. סינוס וקולקל. זה אלה סינוסים. לכל צורה, אנחנו נקרא בהמשך, עוד לא דיברנו על זה, אני רק זרקתי כמה רעיונות. יש גל שנראה בצורת משילה, שיש לו שנראה כמו שן מסור. זה נראה כמו ריבוע, זה נראה כמו סינוס, כן. אנחנו נדבר על הדברים האלה כשנגיע לזרם חילופין, ואנחנו נגביר את הנושאים שלנו. אוקיי, אני מקווה שהבנתם את הרעיון. דרך אגב, בוויקיפדיה, לחבר הצעירים יש הסבר ככה, עכשיו ככה העפתי מבט על הנושא של פוריה דורה, עם אוטוגרף, עם הציור. נהוג כדבר ראשוני לנתח גל ריבועי כהכי פשוט. אתה מבין? אז לכן ברוב המקומות נמצא את הגל הריבועי, וגל משולש גם. גלים כאלה משוגעים כמו שהראיתי פה, זה הרבה יותר מסובך. טוב, בואו נסגור את זה. חבל על המקרין. טוב. הכיבוש של הרמקולים פה. כן. איזה גל זה? טוב, תביא אותו. טוב, שאלות, אם יש... אוקיי, תזכור את זה. זה שסגר בתקוד. בעצמו, כן. את הנושא של ההרמוניות, אנחנו נדבר הרבה על ההרמוניות בעתיד, אבל כבר עכשיו העליתי את הנקודה הזו בנושא ההפרעות. זאת אומרת, יש פרק הרי בשאלות שעוסק בנושא ההפרעות, וההפרעות שאנחנו מפריעים בעצם לסביבה ולאחרים, אלה הן בעצם ההרמוניות. ההרמוניות של תדרים שאנחנו משדרים, לא בכוונה תחילה כמובן. טוב, אם אין שאלות, אז אני רוצה להתחיל בצורה מסודרת את נושא החשמל והאלקטרוניקה שלנו, כבר אנחנו נתחיל קודם בחשמל כדי להכיר מושגים. ואז נעבור אל אלקטרוניקה. בשביל ליהנות. טוב, הדבר הראשון, אני רוצה קצת לדבר על יחידות, כדי שתבינו על מה אנחנו מדברים. אני מדבר קודם על גדלים. תראו, אנחנו משתמשים ביום יום במושגים שאני רוצה פה פשוט לרכז אותם מתוך ידיעה, ואני יודע שחלק גדול מאיתנו משתמשים במושגים ולא כל כך מעכלים מה זה. מה הם אמרו? והזכר, לא, לא, בפירוש כן. אתה יודע, אתה נולד עם זה, ואתה מדבר, אתה מזכיר את זה כל יום, 100 פעם ביום, אבל בואו נסדר את הדברים. אני אתחיל קודם, סליחה, עם הסדרי גודל. בואו ניקח כאן, זה הקו הזה מציין לי, ברגע זה, איזושהי יחידה אחת. היחידה הזו יכולה להיות יחידת מתח, יחידת אורך, יחידת משקל, כל יחידה שאתם רוצים. איך תבינו למה הכוונה? עכשיו, יכול להיות שהיחידה הזו היא קטנה מדי או גדולה מדי, ולכן אנחנו מוסיפים ליחידה הזאת עוד איזשהו מושג שמתבטא ברוב המקרים באות. אני אשתמש בסימונים הלועזיים. מי שלמד פה בתיכון, יכול להיות שהמורים שלהם דווקא השתמשו במונחים בעברית. תכף אתם תראו על מה אני מדבר. מיד תבינו על מה אני מדבר, ואתם תקשרו את זה למה שאתם. אוקיי, okay. אז הדבר הראשון, מעל, אני לוקח מעל את הערכים היותר גדולים. הדבר הראשון זה הקילו. אני מניח שכולכם השתמשתם במונח קילו, וקילו אומר דבר אחד בלבד, אלף. זאת אומרת, המונח קילו זה לא יחידת משקל, ולמדנו את זה גם פעם קודמת. חלק גדול מאיתנו חושבים, קילו זה משקל של קילו. לא, זה קילוגרם. קילו...
מסומן, כן, לא רוצה לדייק פה באנשים שכנסו ביוחד. פריג'ידר זה לא מקרר. אוקיי. ופלאפון זה לא טלפון נייד. K, אנחנו שמים את הקילו ב-K, K זה בעצם אלף. לא משהו אחר. אתה מדבר על קילו מטר, אתה בעצם מדבר על אלף מטרים. בסדר? מי שלא מפחד, אז אני רושם את זה גם כ-10 בחזקת 3, נרשום גם מתמטיקה גם בצורה כזאת, זה מראה לנו, השלוש הזה מראה שזה 1 ו3 אפסים, או מראה שזה 10 × 10 × 10, 3 פעמים. זה כבר מראה מורכב. לא, ממש לא. זאת אומרת, מבחינת סימונים אתה נתקל בזה, אני... מעוכב מבחינת... יכול להיות שצריך להיזהר עם זה, שזה לא יבלבל. את אלה שלא כל כך מקשות לא, במעוכב יופיע לפני זה אות. במקום ה-10 יופיע אות, כמו מטר מעוכב. פה זה מופיע 10 בחזקה. בסדר. מעל ה-K, מעל הקילו, יש לנו את המגה. שימו לב, אלה אותיות גדולות. אותיות גדולות מראה שזה מספרים גדולים. כי תכף אני ארשום את זה באותיות קטנות, וזה יראה לי מספרים קטנים יותר. מגה, כן, מגה, זה בעצם מיליון. בסדר? או 10, וכמה אפסים יש לנו? 6. 100 קילו. מעל מגה, אני פשוט לוקח את הדברים שאתם מכירים, אני לא אכנס לדברים שאתם לא מכירים. ג'יגה. יש לנו את הג'יגה. אתה רואה כאן קשה לי. ג'יגה זה הסטייה של מחשבים. כן, וזה בעצם 10. לתשיעית. אתם מכירים את זה בטח מזיכרונות של מחשב וכו' וכו'. כן, מעל זה יש לנו את הטרה. אז כמובן עוד 3 אפסים נוסף. אני לא אצטרך, לא אזדקק לזה, אבל תדרים שבסדרי גודל, ערכים בסדרי גודל כאלה, אנחנו משתמשים יום-יום בתחום החשמל והאלקטרוניקה. המיקרוגל שלכם לדוגמה, משדר, יש לו משדר בפנים, אולי פעם אני אביא משדר של מיקרוגל, שתראו על מה אנחנו מדברים, אבל בכל מיקרוגל ביתי, ישנו משדר בסביבות ה-2.4 ג'יגה. הטלפונים הסלולריים שלכם, שאלה איזה דור יש לכם ואיזה חברה וכך הלאה, מתחילה לשדר בערך מתחום ה-900 מגה, שזה כמעט ג'יגה אחד, כן? ומעלה. כאילו אתם בטח מכירים, השתמשתם בזה לא פעם אחת. אלחוטים זה 2.4. לא, 1.8. 2.4 לא חוקי בארץ. כל הדקט למיניהם זה 1.8. שאלתי פעם, אחרי שאנחנו מדבר קצת שידור, אני מוכן להסביר איך זה עובד, ומה התדרים שם, ולמה זה נבחר ככה. בטח פוגע לצבא או משהו. לא, לא, לא. או מסחרי. לא, לא, זה גם לטווחים מאוד מאוד קצרים. על כמה עובד הווי-פיי? 2.4. 2.4. אוקיי. אלה ערכים גדולים, אבל יש לנו גם ערכים יותר קטנים. המילי, שזה M קטנה, שימו לב, יש M גדולה ו-M קטנה. מילי זה בעצם 1/1,000, כן? שזה בעצם 0.001 או 10⁻³. עוד פעם, מי שמבין את מה שרשמתי בסדר, מי שלא, שיביא, שידע רק שמדבר פה על אלפית, כן? כמו מילי מטר. מה זה אומר? אלפית המטר, זאת אומרת אותה יחידה קטנה שנקראת מילי מטר, אם תיקח תבדוק, יש כאלה 1,000 חלקיקים קטנים כאלה במטר אחד, לכן זה מילימטר. האות הזאת היא המיקרו, האות הזאת נקראת בשם מיו, היא אות היוונית, מיו, בסדר? זה יו כזה עם זנב כזה מצד שמאל, זה 1/1,000,000 או מיליונית. כן, לא שם פה 0.00, כי הרבה אפסים יש פה, זה נרשם גם כ-10⁻⁶. יחידה נוספת, כן, כן, משתמשים בזה בהרבה מאוד מקומות, לכן אני רושם את זה. מתחת לזה, יש לנו את הננו, האות N הרגילה מאנגלית, ננו, זה 1/1,000,000,000. המחיר זה יותר מדי אפסים פה, כן? זאת אומרת, יש פה 9 אפסים, זה בעצם 10 בחזקת
מינוס 9. ועוד חלק אחד, יחידה אחת, שאני צריך זה הפיקו. זה AP קטנה, כן? זה יקרה בשם פיקו, שזה כמובן 1 חלקי 12. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. בסדר? או 10 בחזקת מינוס 12. אנחנו נראה, יש לנו רכיבים אלקטרוניים שונים, כך למשל, הזכיר פה, שמעתי את המילה קבל, מה זה קבל? יש לנו קבלים בסדרי גודל של פיקו ושל ננו, היחידה היא פרד, כן? זה פיקו פרד, ננו פרד וכך הלאה. בתחום העליון יש לנו רכיבים כמו נגדים, שיש להם יחידה שנקראת שם אומים. אז יש נגדים בקילו אומים, במגה אומים, כמובן גם באומים רגילים, כן? ותדרים, בהרצים, הזכרתי את המונח. עוד פעם, כל מונח כזה אנחנו נפרט ונבדוק עוד פעם. אז תדרים, אין בעיה, אנחנו מגיעים לג'יגה הרצים, גם לנו כחובבים, יש תחומים בתוך הג'יגה הרצים שמותר לנו לשדר. בסדר, תסתכלו בספקטרום, טבלת הספקטרום תדרים שלכם, תראו שיש לנו גם בתחום ההוא תדרי שידור מותרים. בסדר? אז אלה הם בעצם, אתם רואים, אפסים שאנחנו מחליפים אותם במונח, לדוגמה. ניקח את אותו ערך שדיברנו עליו, אומים, של יחידת הנגד, היום נראה גם מה זה נגדים. אז אם יש לי למשל נגד... יחידת התנגדות. שזה יחידת ההתנגדות, כן, מה זה... משהו שמתנגד לזרם החשמלי. אל תדאגו עוד מעט נסביר. יש לך נגד, למשל, של הדבר הזה. בסדר? אומים. היחידה היא אומים, וזה גם היחידה, היא נראית בצורה כזו, אומגה. לבוא להגיד למישהו שיש לי נגד של 2,700,000 אום, קצת מסובך. גם מסובך לרשום את הדבר הזה עד פני הנגד עצמו. אז בואו נוריד כמה אפסים. במקומם, פשוט במקום האפסים, אני יכול להכניס את אחד מהמושגים האלה. כן? אז למשל, אם הייתי מוריד שלושה אפסים, כן? שלושה אפסים, למה זה שווה? ל-K, לקילו. אז במקומם אני יכול לרשום את האות K, אומי, ונשאר לי רק 2,700. גם זה מספר עדיין לא מספיק יפה. בואו נוריד גם פה שלושה אפסים. רגע, אין לי שלושה אפסים. אז בואו נראה. אני מזיז 1, 2, 3. הנקודה עוברת לפה כאילו, אז יש לי 2.7, מה? בדיוק. זה שלושה אפסים ועוד שלושה אפסים, זה כבר מגה. ואז זה יירשם בצורה כזו על הנגד. כבר נוח גם להעביר את המידע מאחד לשני, גם לרשום אותו, ואנחנו גם לא נטעה מי יודע מה. בסדר? כן, אני לא ככה אדבר פה על צבעים. מי שילך ויעסוק בזה ממש, הוא ילמד את הקוד הצבעי. לא מחויבים? לא, תרצו, אין לי בעיה, אם אתם רוצים. לא, לחובבות רדיו לא דורשים לדעת לעשות צבעים? מהניסיון שלי, גם אני בוא ואני לומד אותך כאן את הצבעים, אני לא יודע אם אתה לא עוסק בזה ממש יום-יום, אם אתה תזכור את הדברים האלה. את הקיון אנחנו נזכור. למדת עוד שלושה השבוע? לא. מה לא? למדתי קשה, לא הספקתי. לא, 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 מעניין, את הקיון צריכים לדעת בעל פה, את זה לא צריך לדעת? את הקיור אתה משתמש בזמן שידור, את הקיור קודם. יש לך על הקיור. לא, אין, אתה גם צריך לזרוק את זה, אתה גם שומע את השידור, אתה צריך להבין מה שאני מדבר לך. העניין הוא, זה תמיד התיאוריה הנכונה, אותו הרבה שאני אומר היא נכונה. אתה לומד משהו, אתה חושב שזה מסובך, אתה מגיע למבחן, אתה אומר, אין סיכוי יותר קושי עבר אותו, אתה מגיע לשנה השנייה, חומר של השנה הראשונה, כבר נהיה א' ב', ואתה תעשה מבחן, תעבור אותו רוב בזה. זה כבר לא קיור. תנו לנו להיות חובר רדיו ששנתיים, אחרי זה עשו אותך. תהיה במועדון שנתיים, תקבל את הרישיון אחרי זה. אוקיי, בסדר. גם בנושא של הנגדים, כבר הזכרתם פה את הצבעים, הנגדים הרחבים האלה, שעוד מעט נדבר עליהם, היו בעבר מסומנים עם איזשהו סימון של צבעים. הוא גם קיים היום, אבל יש שם גם כל מיני שיטות נוספות. אתם דיברתם קצת על נגדים? כן. על צבעים? כן. כן? אני זוכר את הטבלה ב... יפה מאוד. על כמה צבעים דיברתם? הכולה.
לא, הנגד, כמה צבעים יש? ארבעה. ארבעה? ואם אני אגיד לך שיש גם חמישה ויש גם שישה? לא, יש ארבעה צבעים. יש עניין של דיוק, לא. יש עניין של דיוק. חמישיון עניין של דיוק אבל. נדמה לי שהכניסו טמפרטורה. לא, הוא שאל כמה צבע, כמה צבעים. והכניסו גם את הפיקים. כמה עיגולים. כמה עיגולים. בקיצור. זה הולך ככה, אני... כמו שאתה צריך מיקרוסקופ כדי לקרוא, כי זה כזה כזה. זה כדי לא לרשום, לא לכתוב, לא להדפיס, אז שמים צבע. מדפסה יכול להימחק לך, למשל, אם הייתי רושם על נגד את הדבר הזה, והיית מחזיק חבילה, והם היו מתחככים אחד בשני, והדבר הזה היה נמחק לך, אתה לא יודע אם הנגד הוא 27 קילו או 2.7. לא, שאתה אדום לך, אתה כל כך ברור. אם הוא נמחק בצד אחד, הוא יישאר שלם בצד שני. רק לכם אני אגיד, מי שכבר התעסק בזה במשפט אחד או שניים. בעבר הרחוק באמת מספר הקווים, זה קווי צבע כאלה יפים שמופיעים, הנגד נראה בצורה כזו ופה מופיעים עם קווי צבע כאלה, שהם בעצם מראים את הערך שלהם. המינימום זה ארבעה צבעים היה, שזה יחיד גם את אחוז הדיוק. כולל הזהב וה... כן, כן, זאת אומרת, זה אחוז הדיוק, כולל הזהב והכסף. אבל אז הסתבר שיש לנו נגדים בערכים עם דיוק יותר גדול, שאתה לא יכול לבטא אותם, ולכן הוסיפו קו נוסף. ואז הסתבר שהמכונות שלנו מייצרות רכיבים עוד יותר מדויקים, ואז מה עושים? אז זה הכל אחוז. מוסיפים דיוק. קו נוסף. זה נגיד עוד חצי אחוז דיוק, וזה רבע אחוז? זה היה ברמות של 5%. 5 ו-10. אחר כך הגענו, 10. אבל אני ביקשתי. 5 ו-10, כן. היה גם לפני זה 20%, ששם לא היה את הקו. בקיצור, המספר הלך ועלה, ואז באמת הוא צודק, ואז עלה פתאום רעיון נוסף. בואו נכניס פה את שינוי ההתנגדות עם הטמפרטורה, כי מסתבר שהרכיב הזה משנה את התנגדותו בזמן שאתה משנה את הטמפרטורה שלו. אז הכניסו קו נוסף של טמפרטורה. ואז בא הציוד הצבאי, ותראו כמה זה מסתבך, ואמר, רגע, לא כך מעניין אותי, מה שמעניין אותי, מהו האחוז, מהו הסיכוי לתקלה בנגן. זאת אומרת, אני קניתי קופסה של מיליון נגדים, אני מפעל נניח, מה הסיכוי שבתוך המיליון נגדים האלה יהיו לי נגדים דפוקים? ואז הוסיפו קו נוסף שמכיל את ה-PPM. PPM מושג מאוד מוכר אצלנו, זה פאר פר מיליון. זאת אומרת, כמה חלקים כאלה מתוך מיליון יהיו דפוקים. למשל, יופיע שם צבע צהוב, הוא מאוד אופייני למקום הזה, צהוב שווה בטבלאות ל-4, אז זה אומר לך, מתוך מיליון נגדים שתיקח באותה קופסה מהמפעל, יש סיכוי שעד 4 נגדים יהיו דפוקים. זאת אומרת, לא יכילו את האמינות, כאילו... בקיצור, אתם רואים... לך תשים לנו צבעים על SMT. כן. ואם אתה רוצה לרשום 10 מתוך מיליון? אז לא, שם. אתה כותב... זאת אומרת, לא, אז אין לנו, יש צבעים מיוחדים, כן, אם אתה יודע שזה הצבע, אני מציע, אתה רוצה להרחיב את הדברים אל הידע, תחפש באינטרנט, תרצה, אני אשלח לך את הלב. 120 מתוך מיליון, לא יעבור בצבע. שבהם אתה יכול לראות מחשבונים כאלה, עם 4 פסים, 5 פסים, 6 צבעים וכו' וכו'. בסדר, זה סתם ככה להרחבה בקיצור. איך אתה מסמן היום SMT? לא מסמן. על הקופסה. זהו, היום אתה פותח מעגל מודפס, אתה לא יודע איזה ערכים, לא יכול לזהות בשום פנים ואופן. ואם זה איתה, זה יעזור לך במשהו. להחליף אותו, אני יודע. אם הוא תמצא כזה. כן. באיביי. הארכיב שווה חלקי קסם, והמשלוח יהיה לך $10. טוב, אז תרשמו לעצמם. את הדברים האלה כי הם חשובים לי, מי שלא מכיר את זה, כי אני הולך להשתמש בזה הרבה בעתיד הקרוב. כן. טוב. מהנקודה הזו אני רוצה קצת להיכנס ממש לקצה המזלג על המבנה של החומר, כי בעזרתו אנחנו נייצר את הזרם החשמלי. טוב, אני אשאיר את זה בינתיים אל הלוח, ואני ארשום פה ממש ממש בקיצור הדברים שאולי חלקכם הגדול יודע, ואני מקווה, ואני לא חדש הרבה. גם כימאי, גם פיזיקאי צריך להיות. בדיוק, הכל. טוב, זה מתמטיקאי שכחת. זה הבסיס. כן. אוקיי, החומר שלנו. אם היינו לוקחים חומר מסוים, ולא חשוב אם זה יהיה פלסטיק, עץ,
קרטון, אפילו חתיכת אור מאצלנו, והייתי לוקח ומחלק אותו, מחלק אותו, ומגיע בסופו של דבר לאיזשהו חלק קטן ביותר, שאם אני אפרק אותו, אני כבר אקבל תכונה אחרת של החומר. אז אני לא מפרק אותו. לחלק הקטן הזה, שהוא עדיין שומר על התכונות של החומר הבסיסי שלנו, אנחנו קוראים בשם אטום. בסדר? תכף אני אסביר איך הוא בנוי. אז עוד פעם, אני לוקח חומר הכי פשוט שקיים בטבע. החומר הכי פשוט שקיים בטבע נקרא בשם יסוד. יש לנו משהו כמו, נדבר על 119 יסודות, חלקם יסודות לא יציבים, אבל יש משהו בסדר כזה, כשאתם מכירים מתוך זה בטח את הברזל, את האלומיניום, את הזהב, את הנחושת, כל מה שמתאים בטבלה. ועוד תכף נזכיר. יש איזה 120 יסודות לא יציבים בירושלים. כן, זה כל היסודות, כן. עכשיו, אם אני לוקח את החומר הזה הפשוט שקיים בטבע, ואני פשוט חותך אותו ומייצר ממנו חלקיק מאוד מאוד קטן, אבל הוא עדיין שומר על התכונות של החומר הזה. זאת אומרת, לקחתי ברזל. למשל, ברזל הוא מגנטי. נראה בהמשך. ברזל נמשך למגנטי. אם אני אצליח לייצר את החלקיק הכי קטן, שהוא עדיין בעל התכונות של הברזל, זאת אומרת, אני אשום מגנטי, וגם תכונות אחרות, לחלקיק הקטן הזה, אני קורא בשם אטום. אם הייתי אותו מפרק, ואני יודע לפרק אותו, אז אני כבר מקבל תכונות אחרות, עליהם נדבר בהמשך. אז החלק הקטן הזה, האטום, הוא מעניין אותי. כי בעזרתו אנחנו נייצר בין השאר את ההולכה החשמלית. אטום, דרך אגב, היוונים שתיארו אותו, אגב, אף אחד לא ראה אותו. מה שמספר לכם, תאמינו לי, אף אחד לא ראה, זה הכל סיפורי סבתא. אבל אנחנו מניחים שזה קיים. אטום זה בלתי מתחלק, נכון? רגע, התמונות האלה עם מיקרוסקופ מנהור ותופעות קוונטיות? אתה רואה את התופעה שזה גורם, אתה לא רואה את האטום עצמו. לא, מיקרוסקופים אלקטרונים לא מסוגלים. לא, בטח שלא. אתה לא רואה את האטום. אתה יודע למה אתה לא רואה את האטום? ואתה גם לא מסוגל לראות אותו? היום, כשאני רוצה לצלם משהו, תבין, כשאתה רוצה לצלם משהו, לראות משהו, לראות אפילו בעין, כן? או לצלם בעזרת מצלמה עם ההגבר הכי גדול, עם העדשות הכי טובות, אני לא יודע. אתה חייב להאיר על החלק שאתה רוצה לצלם. לאור יש אנרגיה. אם היית שם אטום מתחת לעדשת המיקרוסקופ האלקטרוני שלך, והיית מאיר עליו כדי שתוכל לצלם אותו, כי בחושך אי אפשר לצלם, האור פשוט היה מעיף אותו מתחת למיקרוסקופ. אתה מבין? המשקל שלו הוא כזה שאפילו אור רגיל יש לו כוח שיכול להזיז אותו. אנחנו נדבר על האנרגיה של האור בהמשך, כי זה חשוב. מה? האור יכול, כן, הוא מאוד מוזר, אנחנו יכולים לתאר אותו בכמה צורות, יש לו דואליות לדבר על זה גם בהמשך. בקיצור, זו תיאוריה, תיאוריה יפה, והיא אומרת דבר הבא, זה ההמשך של התיאוריה. האטום עצמו מורכב מהרבה מאוד חלקיקים. נדבר על שלושה שחשובים לנו, יש לו עוד הרבה מאוד חלקיקים נוספים. לאטום ישנו גרעין. זה גרעין, חלק מאוד קשה, מאוד דחוס, דרושה אנרגיה אדירה כדי לפרק אותו מהחלקיקים שהוא בנוי. הוא מורכב מחלקיקים, תארו לכם, עם כדורים קטנים, או מיקרוסקופים שאף אחד לא ראה, שהם צמודים אחד לשני, וקשה מאוד לנתק אותם. אם אתם שמעתם על תהליכים גרעיניים, מה שקורה אולי בקורים גרעיניים, בפצצות אטום וכך הלאה, שם אנחנו יכולים, בשמש יש תהליך הפוך. כן, של חיבור. נכון. בקיצור, בתוך זה אנחנו מגלים שני סוגים עיקריים, אני אומר שניים עיקריים כי יש עוד, אבל חשובים לנו, שאנחנו מסמנים אותם באפסים ובפלוסים. הפלוס נקרא פרוטון, יש לו איזושהי תכונה מסוימת, והאפסים שציינתי פה זה הנטרון. ניטרלי, זאת אומרת, מבחינתנו אין לו שום תכונה מיוחדת מלבד משקל. בתהליכים גרעיניים אנחנו משתמשים בו כדי להפעיל את הפצצה הגרעינית, אבל זה לא מעניין אותי ברגע. אנחנו לא מתעסקים בתחום האלקטרוניקה בגרעין, כי פשוט אין לנו כמויות אנרגיה כדי לטפל בזה. וזה אפשר רק לעשות בקורים גרעיניים וכל הגרעיניים.
מה שמעניין אותנו זה דווקא האלקטרונים. מסביב... מסביב לגרעין, ישנם חלקיקים שדווקא הם קלי משקל. כן, אם לפרוטון ונטרון, לכל אחד יש יחידת משקל, לאלקטרון אחד יש משקל של 1840 יותר קל. זאת אומרת, זה חלקיק נורא נורא קל. האלקטרונים האלה מסתובבים מסביב לגרעין. יש הרבה כאלה שמסתובבים, תכף נתן לכם כמה כללים, ולהם יש את התכונה שאני שמים אותה במינוס. המינוס מראה לנו, אלה אלקטרונים, כן, אלקטרונים, שיש לו איזו מין תכונה הפוכה על התכונה של הפלוס. כן, וכמו שיש לכם, אנחנו נדבר גם על זה, יש מגנט שיש לו קוטב צפון וקוטב דרום, אני מניח ששמעתם את זה. למה קבעו צפון דרום? איך יכולים לקרוא לזה קוטב אלפא וקוטב בטא? או בכלל לקרוא לזה לא קוטב, אלא משהו אחר. זאת אומרת, יש החלטה, אוקיי, קראנו לזה פלוס ומינוס, אז שיהיה. מה בדיוק ההבדל ביניהם נראה בהמשך, מלבד המשקל, המשקל לא כל כך מעניין אותם. המרחק בין האלקטרונים האלה, והמרחק בין האלקטרונים לבין הגרעין, הוא מרחק אדיר. הכל יחסי לגודל שלו. זה כמו, תארו לכם, המרחק בין השמש לבין כדור הארץ. מרחקים מאוד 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 גדולים, ככה זה גם במבנה הזה, רק הוא מאוד מאוד מיקרוסקופי. בכללי זה קטן. כן, אבל יחסי לגודל שלהם זה מרחקים אדירים. למה אני מציין את זה? כי בעצם זה אומר לך שכל האטום הזה הוא כמעט כולו חלול. אין בו שום דבר. זאת אומרת, אם הייתי פה שם אטום כזה, אז היית שואל, אוקיי, מה יש בין האלקטרונים? לא, אוויר זה אלקטרונים. אין כלום. כוח משיב. יש ריק. ריק, נו, זה מה שאמרתי הרגע. אמרת ריק או אוויר? אמרתי ריק. אה, שמעתי אוויר. תגיד אוויר. אוקיי. לא, אוויר בנוי מיסודות שלהם יש... זה החור השחור בסוף נמצא אותו. בקיצור, האלקטרונים האלה מסתדרים מסביב לגרעין באיזשהו סדר מסוים, כאשר, אנחנו זה קליפות, כן? בשכבה הראשונה, השנייה והשלישית, זה נקרא בשם קליפה הראשונה, קליפה השנייה, כמו קליפות של בצל. בקליפה הראשונה יכולים להיות הכי הרבה שני אלקטרונים. בקליפה השנייה הכי הרבה 8, בשלישית 18. הם מקיימים בעצם את הנוסחה, אני יודע שאתם מרתעים מנוסחאות, אבל סתם אני ארשום את זה פה, של שני N בריבוע. זה בעצם מספר אלקטרונים בקליפה N. זאת אומרת, אם אתה שואל בקליפה שנייה כמה אלקטרונים יש, 2 בריבוע, 4, 4 כפול 2, זה המקסימלי. 8, כי זה המקסימלי. אתה מפורד למפן זה? אבל, כלל נוסף נכנס. אם הקליפה היא קליפה חיצונית, זו החיצונית, כן? קליפה חיצונית. האחרונה מבחוץ. הכי רחוקה מהגרעין, בה לא יכולים להיות יותר משמונה אלקטרונים. זאת אומרת, גם אם בנוסחה הזאת תכניסו ויצא פה מספר גדול משמונה, אם היא הקליפה החיצונית, לא יהיה יותר משמונה. מאוד חשוב עבורנו הקליפה הזאת. כי הקליפה הזאת קובעת האם החומר שיש לנו, במקרה זה היסוד, האם היסוד הזה יעביר חשמל טוב, או יעביר חשמל גרוע, או שיהיה במצב כזה שאנחנו לא יודעים אם הוא טוב או גרוע, תכף ניתן איזה שם. עד שלא ננסה. מולכים או בסדר? אז זו הקליפה החשובה לנו. ונזכור, הכלל אומר, בקליפה האחרונה החיצונית, לא יהיו יותר משמונה אלקטרונים. החומרים אוהבים להתחבר אחד לשני ולהשלים להם את השמונה. יש יסודות שיש להם שמונה אלקטרונים, כמו הניאון, קריפטון, קסנון, ארגון. אולי שמעתם חלק מהמושגים שאני אמרתי, אלו שמות של יסודות, של חומרים, כולם גזים, דרך אגב, בטמפרטורת החדר, שלהם יש שמונה אלקטרונים קליפה חיצונית. אמרתי לשנייה שכל חומר שואף להשלים לו את עצמו לשמונה אלקטרונים. כמובן, אותם חומרים הם עצמאים, יש להם שמונה אלקטרונים, לא מתחברים לאף אחד אחר.
רגע, אלה שיש להם בדיוק 8 זה מה שנקרא אציל. אציל. אלה גזים אצילים, נקרא לזה גזים, כי בטמפרטורת החדר הם גזים. למה, יש גם חומרים מוצקים שהם רק 8? לא. אבל חומרים שהם, נניח, בטמפרטורת החדר הם מוצקים, אז הם מחפשים להתחבר עם חומרים אחרים שיתנו להם כדי שהם ישלימו ל-8 אלקטרונים. בואו ניקח מים לדוגמה. מים זה לא יסוד. מים מורכב מחמצן ומימן. זאת אומרת, אם הייתי לוקח חמצן, שזה גז, מימן, גז, בטמפרטורת החדר, מצליח לחבר אותם זה לזה, הם היו נורא אוהבים להתחבר, ומשלימים לעצמם ל-8 אלקטרונים. למה? כי לחמצן, יש 6 אלקטרונים בקופה חיצונית. כן? חמצן, שמסומן באות O, בסימון כימי, יש 6 אלקטרונים. למימן, קליפה חיצונית. השאר לא מעניין אותי, רק החיצונית. מימן, שמסומן ב-H, יש לו 1 אלקטרון בקליפה חיצונית. כמה קליפות יש? זה לא חשוב. ההתחברות היא חיצונית. אני אומר החיצונית, כי כל חומר יש לו כמות שונה של קליפות. חמצן אוהב את המימן. הוא אומר, אתה יודע מה? לי יש בקליפה החיצונית 6 אלקטרונים, 1, 2, 3, 4, 5, 6. זהו אטום אחד של חמצן. הוא מיד מחפש בסביבה שלו מימן. והנה, יש לי פה מימן, ולמימן יש אלקטרון אחד בקליפה החיצונית. הוא אומר, רגע, אחד לא מספיק לי, כי אם אני אקבל ממנו אחד, יהיה לי רק 7. אז הוא אומר, יאללה, נתפוס עוד אחד. אני נחליף את הטוש הזה. H2O. וכאן, הנה, יש לי עוד אלקטרון. ואז אנחנו מקבלים בעצם את המים. ומשוואת המים זה 2 H'ים, זה מסומן ככה. זה מולקולה. זה כבר מולקולה. זה כבר מים. זאת אומרת, המים מורכב בעצם מאטומים של מימן וחמצן. בסדר? ואתם רואים איך יש לנו פה ל-8. חומרים שיש להם 8 אלקטרונים בקליפה חיצונית, זה חומר שמוליך חשמל או לא מוליך חשמל? לא מוליך. למה לא מוליך? כי אין לו מה לתרוב, הוא לא צריך לתרוב או לקבל. הוא לא רוצה לתת אלקטרונים שלו. לכן מים זה חומר מבדד. אמרו לכם משהו אחר פעם? אמרו שהמינרלים במים מוליכים. בדיוק. מה שרשמתי פה זה מים. ומה שאתם מדברים שהם חומרים מוליכים, זה מים מלוכלכים. מלח. אני לא יודע עם מה. הלוואי שזה היה רק מלח. זאת אומרת, מה שגורם שם להולכה, זה בעצם לא ה-H2O עצמו, אלא כל מיני חומרים שמתלווים אליו, שהם הופכים אותו. זה מוליך. כן, ואני קורא לזה נחלוך. בסדר, כי אני לא רוצה את זה, רציתי מים טהורים. מים טהורים, אמיתיים, כן, רק מים, מבחינה כימית, זה H2O. והם חומר מבדד. והם בריאים? ואנחנו יכולים להשתמש מים טהורים? כן, אין בעיה. לא יהיה לך את החומרים האחרים, אבל... זה לא בריא, תתבסס על זה. כן, זה לא מזיק, בוא נאמר ככה. כן, אם אנחנו צריכים הרי דווקא את כל החומרים האחרים שיש במים, לא לכלוך, כן, אבל... כמו שהזכיר מינרלים וכך הלאה, אז שם אין. לכן אני יכול לעצמך הדברים האלה לחלק עכשיו את כל קבוצת החומרים שלי, היסודות, נדגיש. את כל קבוצת היסודות, כל היסודות, ל3 קבוצות. קבוצה אחת שמכילה... אחד עד 3 אלקטרונים בקליפה חיצונית. קבוצה שנייה שמכילה 5 עד 8, כי אי אפשר יותר מ-8 אלקטרונים בקליפה חיצונית. ויש באמצע קבוצה שנייה, אני ארשום אותה עכשיו כאן, שיש לה רק 4 אלקטרונים בקליפה חיצונית. מבחינה חשמלית, כל קבוצה יש לה תכונות אחרות. הקבוצה הראשונה שמכילה בין 1 ל-3 אלקטרונים, אם אתם הבנתם את הרעיון, זו קבוצה שמוכנה לתת אלקטרונים ולהתחבר לחומרים אחרים שחסר.
הקבוצה הזו היא קבוצה של חומרים מוליכים חשמל. בתוכם אתה יכול למצוא את הנחושת, את הברזל ואת האלומיניום, כל החומרים האלה שאתה יודע שמעבירים חשמל טוב. אז הקבוצה הראשונה זה קבוצה של חומרים מוליכי חשמל, או יסודות מוליכי חשמל. הקבוצה השלישית הפוך. חסר לה, לא הרבה, חסר לה כמה אלקטרונים להשלים לשמונה. הם לא מוכנים לתת את מה שיש להם, הם רוצים רק לקבל. אלה הם מבדדים. החומרים האלה, יסודות, הם מבדדים, כן, אני לא מדבר על הרכב של חומרים. אלה יסודות שהם מבדדים. הזכרתי קודם את המבדדים הכי טובים שיש, שיש להם כבר שמונה אלקטרונים בקליפה חיצונית. זה הגזים האצילים, כך הם נקראים. עוד פעם, זה הניאון למשל, בטח שמעתם על גז הניאון. הליום, ניאון, ארגון, קריפטון, קסיל. כן, כל העמודה שמופיעה שם. כן. אתה אמרת שמה שיש להם שמונה, אז הם בהכרח מוליכים? לא, הם מבדדים. זה נקרא מבדד. אז למה אמרת שחסר לקבוצה של הארבע? לא, לא דיברתי על הארבע. על השלישית. עכשיו, בין החומרים שיכולים להוליך זרם חשמלי לבין אלה שמתנגדים למעבר הזרם החשמלי, ישנה קבוצה שבאמצע, ששם קשה להגדיר אם הוא מוליך טוב, האם הוא פרווה, כמו שאתה אומר. אלה נקראים חצאי מוליכים, או מוליכים למחצה. זהב? לא, בתוך זה נכנס הפחמן, נכנס הסיליקון, ואתה שמעתם? סיליקון, נכנס הגרמניום, יש יסוד כזה, כן? סיליקון זה מים? זה לא פרח? כן, הם ימצאו את זה, כן. בסדר? חלק מהם אנחנו משתמשים לייצור רכיבים אלקטרונים, חלק אחר, הם נחשבים בקבוצה הזו, אנחנו לא משתמשים בה, כמו למשל הפחמן, אנחנו לא משתמשים בפחמן, כי הפחמן מאוד רגיש לטמפרטורה, והוא כבר בטמפרטורה נמוכות יחסית, משנה את התכונות שלו. יש קבלי גרמניה. אנחנו בגרמניום, זה השם גרמניה כי זה התגלה שם, גרמניום למשל, ייצרנו בשנות ה-50 וה-60 הרבה מאוד טרנזיסטורים מגרמניום, אבל גם אז הסתבר שהם רגישים לטמפרטורה, וגם בטמפרטורה של כמה עשרות מעלות, הם כבר לא עבדו טוב. אז הצליחו לייצר אותם בעזרת הסיליקון, והסיליקון הוא גם עם ארבעה אלקטרונים בקליפה חיצונית. הוליכות למחצה זה לא רק אחרי שעושים להם את הטיפול של הדופינג, מה שנקרא, מוסיפים להם את הלכלוכים? לא. למוליך למחצה אתה מוסיף את הזיהומים. ואז הוא הופך להיות איזשהו חומר שנקרא חומר PON. אבל החומר עצמו היסודי, שהוא הסיליקון, במקרה הזה אנחנו מדברים על סיליקון, הוא חומר שהוא חצי מוליך. טוב, אז דיברנו כאן על המבנה של החומרים הכי פשוטים ביסודות. שמעתי כאן הערה והיא נכונה, שברגע שאנחנו לוקחים כמה אטומים ומחברים אותם ביחד, לדוגמה הזאת, אז כמובן כבר אין לנו פה יסוד, יש איזשהו חלקיק מאוד קטן שיש לו איזה תכונות, נניח, אבל נקרא זה של מים. זה נקרא בשם מולקולה. כן, אני מניח שגם שמעתם את המונח הזה, או בעברית, פעודה. כן, שמעתם את המושג הזה גם? כן. מולקולה פקודה הזאת, אתה דבר. נזכיר לשכחות. בשביל זה באת לפה. זה באמת נוסטלגיה של מינוחים, וואו. מה זאת אומרת? איפה אתה שומע היום פרודה, מולקולה, גם... זאת אומרת, אתה לא שומע את זה כבר. זה הילדים במקור. אני באמת לא יודע אם הילדים איזה פלאפים יש לך שאים. אני בספק. אנחנו מתחילים את זה עכשיו. כן, אבל איך מונח אתה משתמש? במולקולה או בפרודה? מולקולה, ברור. ברור. אני רק יכול להגיד לך... אני יכול להגיד לך שכש... אנחנו כותבים ספרים, אני עובד באוניברסיטה הפתוחה בין השאר, והנושאים האלה, אנחנו מאוד נזהרים ואנחנו מנסים להכניס את המונחים העבריים. זאת אומרת, באיזשהו מקום בהתחלת הספר, נכתוב שהמולקולה הפרודה זה אותו מונח. לא תמיד זה מצליח. זאת אומרת, אנחנו הולכים, ויצא לנו לא פעם אחת ולא פעם, שכתבנו ספר עם מונחים עבריים כלשהם, אחר כך הסתבר שהמונח הזה פשוט לא נקלט, ובספרים, במהדורות היותר מתקדמות, אנחנו חזרנו למונחים הלועזיים.
סך רחוק, תגיד למישהו... לא, לא, אני לא מדבר על מונחים כאלה שכבר נעלמו... אז אני מדבר על מונחים חדשים יחסים. אוקיי. תכף דוגמה, למשל, וידאוטייפ. זה אני זוכר, חטפנו מכה בחזרה לנושא הזה, וידאוטייפ. מונח שאתה משתמש בו יום-יום, כן? הספרים שאנחנו כתבנו, כתבנו שם איזה 10 ספרים רק על הנושא הזה, וחיפשנו את השם בעברית, והציעו לנו באוניברסיטה... מקלט חוזי. מקלטת חוזי, כן? אמרו, זו המילה בעברית, וזה לא נקלט, ועובדה שחזרנו בחזרה למונח וידאו, כן? שזה חוזי, בעברית זה חוזי. חוזי הוא תופס. אוקיי. קסטה, קסטה של המכשירים השונים. זה כן נתפס, קלטת. כן. אז יש מונחים שזה נתפס, יש אחרים שלא ואנחנו חייבים... טרנזיסטור, בהמשך נדבר על טרנזיסטורים, כן? איזשהו רכיב חשמלי אלקטרוני קטן, טרנזיסטור זה מונח לועזי ממש, כן? ניסינו גם להכניס אותו פה במונח אחר וזה פשוט לא נקלט. אתה לא רוצה לשמוע. חשך ושחש. שזה פשוט היה ראשי תיבות של חיובי, שלילי, חיובי, או שלילי, חיובי, שלילי, שזה בעצם מורכב הטרנזיסטור. אתה מתפלא שזה לא תפס. היה לו קיום. גם קשה להגיד את זה, אני צריך לחשוב פעמיים עוד שעבר. והמונח בלועזית, אי אפשר בכלל לתרגם אותו לעברית, כי בלועזית זה פשוט הרכב של זוג המילים, טרנספר רזיסטור, זאת אומרת, התנגדות מעבר. עכשיו בוא תקרא לרכיב בשם הזה התנגדות מעבר בעברית. לא נקלט טוב. קוראו לו PNP, NPN. אז חזרת על הלועזי, אז מה עשית? PNP זה בלועזי. טוב. איך אומרים דיודה בעברית? אתה יכול רק לחזור על הפרט של המאפיינים של הקבוצות האלה? כן. הקבוצה הראשונה. נעשה את זה ככה. אוקיי? אין לי מספיק מקום. הקבוצה התחתונה. אלה מבדדים, זאת אומרת, הם מתנגדים למעבר הזרם. יש מבודד. זהו, זה הפעולה. הפעולה היא מבדד, זה החומר. החומר. החרסינות של חברת חשמל נקראים מבדדים, אתה יודע מה אני מדבר. גם זה בעתם, נדבר על זה בהמשך. הקבוצה הזו היא קבוצת חצאי מוליכים או מוליכים למחצה, והקבוצה הראשונה אלה המוליכים. מוליכי חשמל, מעבירי חשמל, אנחנו משתמשים שם הרבה בנחושת, בזהב, כסף. מטען. אנחנו לוקחים עכשיו את החומר שלנו, ודרך אגב, עוד פעם, אם הבנתם את הרעיון, זה נראה קצת משונה, אבל גוף האדם למשל מורכב מכמויות של מספר אינסופי של אטומים, נכון? אז יוצא בעצם שאנחנו בעצם חלולים לגמרי. כי המרחק בין האלקטרונים וכך הלאה הוא מרחק אינסופי. בסדר? זאת אומרת, רק תחשבו על הרעיון הזה, כן? שאתה בנוי משום דבר. אולי ככה אפשר לעשות את הטלפון ולהקטין את המרווחים ולשלוח אותם. לשלוח אותם, כן, דרך קו טלפון, כן. יכול להגיד את זה גם על טון הברזל. נכון, על כל חומר. אתה לא יכול להגיד שמשום דבר. אני יכול להגיד, אתה תגיד לי מה להגיד, מה לא להגיד. אוקיי. מה יותר כבד? טון הנוצות או טון הברזל? אני אומר לך חד וחלק, נוצות, ואני יכול להוכיח לך את זה. בבקשה. אני יכול להוכיח לך. זה שאלה, זה שאלה ממש טובה, ואני אוכיח לך שנוצות זה יותר כבד. כי יש יותר... אתה רוצה שאני אוכיח לך? כן? אוקיי. שמעת פעם על חוק העילוי, ארכימדס, שמעת עליו? כן. אוריקה. לא. כן, במים, לא נכנס עד לחדר אמבטיה. תראה, כל חומר שואף לצוף. זה לא משנה אם אתם מכירים את המים, כן, שאתה מציף דברים בתוך המים,
אבל גם באוויר דברים אוהבים לצוף, אוהבים. יש להם כוח, מה שנקרא כוח עילוי. אוקיי? עכשיו בוא תראה, נעשה ניסוי פשוט. אני לוקח על מאוזניים, כן? ואני שם כאן נוצות, וכאן אני שם את הברזל שלך. או כל חומר אחר, אין לי בעיה עם זה. ואני לוקח קילוגרם מזה וקילוגרם מזה. בסדר? שניהם יהיו שווים. זה קילוגרם שניהם. יהיה מאוזן. במשקל, לא בנפח. נכון, יהיה מאוזן. אבל הנפח של הנוצות הרבה יותר גדול. קילוגרם נוצות זה נפח כזה גדול. עכשיו, כוח העילוי הוא פונקציה של הנפח הזה. עכשיו אני לוקח את המאוזניים האלה ומרוקן את האוויר מהחדר שבו הם נמצאים. ומפני של הנוצות היה נפח יותר גדול. הוא יעלה למעלה. סליחה, הוא ירד למעלה. כי היה לו כוח עילוי יותר גדול. עכשיו עוד פעם, השתמשתי פה באיזשהו חוק שהוא חוק העילוי, אבל תדעו שמה שאמרתי הוא נכון, זאת אומרת, גם שלא תופס את הרעיון. אבל אם את זה הבנת, אז אני אתן לך על זה שאלה לבית, בסדר? אז דרך אגב, זה כבר לא משקל, זה מסה. מה שאתה שאלת? תעשה הפרדה בין... מה שאלת אותי? מה יותר כבד? אמרתי לך נוצות. אבל באיזה תנאים? לא אמרתי לאיזה תנאים. אז אני אשאל אותך שאלה אחרת, וזה לשיעורי בית. לא, אבל הזכרת קודם קילו ברזל וקילו נוצות. וזה כבר משקל וזה לא מסה. יש לך שאלה אחרת, בסדר? אתה נמצא בתוך אגם בסירה. יש לך אבנים בסירה. לא צריך סירה, רק הוא באגם עם אבנים. הוא לוקח את האבנים וזורק אותם לתוך האגם. האם המים באגם יעלו או ירדו? יעלו. תתפלא, הם ירדו. כי הספינה גם ירד ממנה. שהסירה דוחקת. אוקיי, לא ישם כאן גם פה. איך הם ירדו אבל הם יעלו? אני לא אסביר את זה עכשיו. תחשבו על זה. אם אתם עלה הבטים. יש פה משהו, זה עדיין בבית כיתה? אוקיי, בבית כבר דיברתי מדי הדברים האלה, ואחר אסביר לך אולי פעם הבאה שישוב קצת. שאלו קצת. שאלו קצת. שאלו קצת. שאלו קצת. אוקיי, מטען. תראו, באטום רגיל, מספר האלקטרונים שווה למספר הפרוטונים, או מלכון, מספר הפלוסים שווה למספר המינוסים, ולכן הוא נקרא בשם אטום מאוזן, והכוונה היא מבחינה חשמלית. זאת אומרת, אטום מאוזן מבחינה חשמלית זה כאשר מספר הפלוסים שווה למספר המינוסים. או מילים אחרות, מספר הפרוטונים שווה למספר האלקטרונים. זה השוויון. חלק גדול מהחומרים שלנו בטבע, אם לא הפעלנו להם כוח, זה מה שקורה. זאת אומרת, אם אני אקח למשל את הפלסטיק הזה, בטוש הזה, ואני לא אפעיל עליו כוחות, לא אגע בו וכך הלאה, אני אשאיר אותו איזשהו פרק זמן כאן באוויר, זה מה שיקרה. מספר האלקטרונים יהיה שווה שם למספר הפרוטונים. אני יכול לשנות את המספר הזה. של מי? רק של האלקטרונים. אמרנו שבתוך הגרעין פועלים כוחות אדירים, הם צמודים אחד לשני, אין לי מספיק כוחות כדי לפרק את הגרעין. אבל אלקטרונים, האלקטרונים נעים במרחקים אדירים מהגרעין, הכל יחסי כמובן, וכך שאין לי בעיה לתפוס אלקטרונים ולהוציא אותם משם. איך אני מוציא אלקטרונים? הנה, חיככתי, ברגע שעשיתי את החיכוך הזה, הוצאתי משם אלקטרונים. דרך אגב, אני לא יודע בדיוק אם הוצאתי את האלקטרונים מזה ליד, או להפך, החיכוך העביר לי מהיד לכאן. הפרת את האיזון. הפרתי את האיזון, זאת אומרת, עברו אלקטרונים מצד לצד בגלל החיכוך. אתם 100% מכירים את הניסוי המאוד פשוט, אתה לוקח חתיכת נייר, לוקח מסרק, משפשף את המסרק בשיער או בבגד, מקרב אותו לנייר, מה קורה לנייר? הוא נמשך למסרק. ככה נסביר. מה שקרה שם, בחיכוך עברו אלקטרונים מצד לצד. ואז באחד מהכלים, או באצבע, או בחור הזה, כשאני חיככתי, יש יותר אלקטרונים. בשני מה יש? פחות אלקטרונים. אז אני אומר, כשיש פחות אלקטרונים, הגוף הפך להיות עם יותר מטענים חיוביים. נכון? כי חסר לו עכשיו אלקטרונים. יש לו יותר פלוסים מאשר מינוסים.
לדבר הזה אני קורא מטען חיובי. זה איון? לא, לא. ככל שיש פחות אלקטרונים, מה קורה? אז יש יותר פרוטונים. כי לפני זה הם היו שווים הרי. אני קורא לזה בשם מטען חיובי. איון זה איון זה כשאתה מדבר על פירוק של אטום או פרודה, כן? אני מדבר פה על חומר, על חומר גדול. ואותו גוף שקיבל אליו תוספת של אלקטרונים, אנחנו קוראים לזה מטען שלילי. קוראים פה כמה דברים מעניינים. אחרי שיצרתי מטענים כאלה, ואני הולך לבדוק מה הכוחות ביניהם, האם יש ביניהם כוחות. אני מגלה שיש בחלקם, במקרה מסוים, כוחות משיכה, שהם רוצים למשוך אחד את השני, ויש כאלה שדווקא דוחים אחד את השני. מה הוא מה? אז מסתבר שכאשר הם מטענים שווי שם, הם דוחים זה את זה. זאת אומרת, מטען חיובי ומטען חיובי... מגנט? לא. זה לא בגלל מגנטיות. מגנט זה משהו, נדבר על זה בעתיד. בגלל שזה מטען. זאת אומרת, יש לך גוף שחסר בו אלקטרונים, ועוד גוף שחסר בו אלקטרונים, תנסה לקרב אותם, תראה שהם מנסים להתרחק. למה הם מתרחקים? אני לא אכנס פה לתיאוריה הזו, כי אז הייתי צריך להרחיב הרבה פה. אני כאן ברגע כזה קובע עובדה. בסדר? יש להם כוחות דחייה. אותו דבר קורה כאשר יש לי מינוס ומינוס. כוחות דחייה. אבל אם אני אשים פלוס ליד מינוס, יש כוחות משיכה, וזה גם הגיוני, כי הם רוצים הרי להשלים את החסר. כאן יש עודף, ופה יש חוסר, הם רוצים להשלים את החסר. כמו כל דבר פיזיקה, אנחנו רוצים להגדיר פה איזשהו מושג שמראה כמה אלקטרונים יש. המספרים אדירים, אז אף אחד לא ילך לספור את כמות האלקטרונים. אז באו וקבעו איזושהי יחידה. היחידה הזו נקראת בשם קולון. אוקיי, ישנה יחידה שנקראת קולון, מסומן ב-CB, כי זה פשוט בא מצרפתית וזה נרשם קולון, לא יודע לבטא את זה בצרפתית, אני בטח אומר את זה לא נכון, שהאות האחרונה זה עם B, לכן זה מסומן ב-CB. והקולון זה בעצם יחידת המטען. זאת אומרת, המספר הזה בעצם מראה לי שיש כמות של אלקטרונים, אלא לדבר על אלקטרונים זה דבר שהוא כמעט בלתי אפשרי. אחד קולון, סתם בשביל שתדעו, כן, אני לא צריך לדעת את המספרים האלה. אחד קולון שווה 6.27 כפול 10 בחזקת 18 אלקטרונים. זאת אומרת, תראו, אם תיקח 6.27, תזיז עכשיו את הנקודה 18 מקומות ימין, תראו כמה אפסים תקבל, כמות כזו של אלקטרונים נקראת קולון אחד. זאת אומרת, במקום לעבוד עם אלקטרונים, כמות מספרים אסטרונומיים, וזה לא אומר לי שום דבר, יש לנו עכשיו יחידה שנקראת קולון. בסדר? זה לא יהיה במבחן? לא, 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 לא. אני רק רוצה שתבינו את הסדרי גודל מה אנחנו מדברים. תנו לך לספור אותם. כן, כן. אבל אף אחד לא, כשאני אומר לך, יש לך חצי קולון, אתה לא הולך לחשוב כמה אלקטרונים. זה לא מעניין אותך. אתה יודע שזה כמות מאוד גדולה של אלקטרונים. קבל יחסים. כן. אוקיי, אז יש לי עכשיו מטען חיובי, יש לי מטען שלילי, ואני יודע שיש לי גם כוחות משיכה ודחייה בין המטענים האלה. ואז, לפני שאנחנו יוצאים להפסקה, רק דבר אחד, מה יקרה אם אני לוקח את המטען, נעשה עוד פעם, מטען חיובי ומטען שלילי, עכשיו כמובן נפרדים אחד מהשני, ואני אחבר ביניהם מוליך חשמלי מהחומרים של הקבוצה הראשונה, כמו למשל נחושת. הרי לאלקטרונים העודף שיש כאן, יש להם פתאום איזשהו צינור שדרכם הם יכולים לעבור בקלות, כי זה חומר שהוא מעביר אלקטרונים לאותו חור שחסר לו אלקטרונים.
וזה יהיה בדיוק אותו דבר שאנחנו קוראים לו בשם זרם. זרם, אבל אני רושם לו, אני רושם זרם אלקטרוני. זאת אומרת, כדי שנוכל לקבל במוליך תנועה מסודרת, זרם תנועה מסודרת, אני אגדיר לכם את זה אחר כך, של אלקטרונים, אני צריך שבאחד הצדדים של המוליך יהיה מטען שחסר לו אלקטרונים, מטען חיובי. בצד השני של המוליך, מטען שיש לו עודף אלקטרונים, מטען שלילי, ובעצם דרך הצינור הזה, החוט הזה, הם רוצים להתאזן, להגיע למצב שהם יהיו מאוזנים מבחינת המטענים החיוביים השליליים. לכן תהיה זרימה. ורגע, וזה חשמל סטטי? לא, החשמל הסטטי זה זה. זה זה. זאת אומרת, כשאין תנועה סטטי, זה קבוע. אז מה יקרה אם נשים, נגיד, על הצינור הזה ששמנו בין המטענים את האצבע? אז יהיה לנו זרם? לא, לא קורה לו שום דבר, לך מה לחשוש. זה בדיוק כמו שציפור עומדת לך על החוט ולא קורה לו שום דבר, אנחנו נסביר את זה בהמשך, אנחנו נבין למה. אם נגדיל את הפרוטונים, את הכמות. אז הזרם יהיה יותר חזק. כן, אנחנו נגדיל את זה. וגם הרבה שפרקטים את האלקטרונים, אם כמות האלקטרונים, אז הזרם גם יהיה יותר חזק. כן, זאת אומרת, העוצמה של הזרם תלויה בכל מיני גורמים, בין השאר בקפס. שניהם נגדיר אותה. נכון, עד לאיזון. כן, לא הסברתי איפה זה בא, אני רוצה רק את הרעיון שכדי שתהיה זרימה, אני חייב מטען חיובי ממטען חיובי. טוב, חבר'ה, אנחנו רוצים להפסקה לכמה דקות. בסוף הוא יגיע לכיתה וידע שם... יש לך שם שתייה. איזה הסתערות על הרופא. לא, תשאירו משהו, קצת מים תשאירו. בחור חובב? כן, זה פאפה פאפה. אפשר לראות את הרישיון? כל תוכנה מתאימה לבן אדם שמכיר אותו, אתה יודע את זה. עכשיו אתה לא צריך להישאר. כן, אתה צריך לעבוד בפרוטוקולים. אז ניקח את ה-CQ100, אתה צריך היום, ושם בטוח שיש לך רק חובבים. פה יש הרבה מאוד חובבים. כן, בסדר, אבל ב-CQ100 יש רק חובבים, כי אתה יכול להיות שם רק כשאתה שולח את הרישיון, הם מאשרים אותך אחרי איזה פרק זמן. חודש אתה יכול לעבוד חינם, אחרי חודש אתה... התקנתי את זה כשזה יצא פעם ראשונה, גילו לי שזה נמצא. אגב, עכשיו עומד לצאת איזה גרסה כנראה משוכללת עוד יותר. כן. מה, של אמספר? עד שהם ירצו כסף. לא, בסדר. כן. זה עולה 30 יורו. זה טוב לשמוע ברבורי שכל. Thank you.
זה מפגר לגמרי, זה כאלה, הם עושים את זה כאלה, אם הייתי קופץ במדרגה אחת יותר גבוה, אני אשאיר את האף, ואז זה לא. לא, אבל אני חושב שזה קפה, נגמר. זה נגמר. לא, בואו. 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 אני לא מתחיל את התחושה, ויש לי את כולם שכאילו נתפס על הרגליים, ואני פשוט מרגעתי עקבי בראש. זה מצלמה? כן, מצלמה. נכון, נכון, יש את הסטורים האלה? הכי זר, הכי זר בסדר ג'קי שאן. עכשיו אתה רואה אותם? ג'קי שאן כזה, נכון, הוא כזה נינג'ה כזה. הוא כזה מטפס כזה על הקיר כזה למעלה, פתאום מסתכל למעלה, פתאום הוא לא יש איזה מצלמה. של הבטחה הוא כזה, ואז כזה, או שיט, יורד כזה מר למטה בברח. הוא שומע את זה, ושומע גם את זה. נכון. אני לא חושב שהוא רואה את זה. גם החלב הרבה. אני לא חושב שהוא רואה את זה. הנה, הנה, בוא סתכל ככה. לא, אני לא עושה את זה. בוא תהיה פתחן. אתה כבר עשית את זה, אני לא עושה את זה. לא, לא, לא.
איפה? איפה? איפה ים? ים? ראש נהיה למה לא חשוב.
סימן שאלה זה כאילו דבר.
אבל אתה יודע שלפעמים שומעים שתי דקות בשיחה עצמה ואז הסיפור אגב, זה שתי דקות בשיחה הזאת בטוחה שכבר התחלנו לדבר כאשר אתה לא נחשב בזה עוד הקריאה זאת אומרת, על השנה היינו בנקודה שבה אני מקווה שכולנו מבינים שאנחנו יכולים להניע בתוך מוליך, וזה חייב להיות מוליך ולא חומר מבודד, כי מבודד לא יכול להעביר את האלקטרונים, להעביר מטען כאשר בצד אחד יש עודף אלקטרונים, זה מה שנקרא מטען שלילי, בצד השני חסר אלקטרונים, ולכן האלקטרונים יימשכו על ידי המטען החיובי. זה החלק הזה, כן? ששלילי וחיובי מושכים זה את זה, והם יעברו, נתייחס לזה כאילו צינור של מים, כאן יש עודף מים, פה חסר מים, הם עוברים. שימו לב, קראתי לדבר הזה בשם זרם אלקטרונים, כי מה שזורם אל האלקטרונים. כשהתחילו לפתח את כל נושא בתיאוריית החשמל, אמרו שהגיוני יותר שהזרם יהיה מהפלוס למינוס דווקא. וזה מה שעשו, בהתחלה נכתבו כל המאמרים, הספרים, כאילו שהזרם זורם מהפלוס למינוס. כשהבינו שהזרם הוא בעצם של אלקטרונים, להתחיל לשנות את כל המאמרים היה מסובך, ואז אמרו, אנחנו נשאיר את הזרם כאילו שהוא זורם מהפלוס למינוס, ונקרא לו בשם זרם חשמלי. שהוא בעצם זרם מוסכם, אנחנו הסכמנו שהוא זורם בכיוון הזה, אבל כולנו יודעים שלמיטו של דבר החלקיקים שכן זורמים במעגל ועוברים, זה דווקא האלקטרונים. לכן מרגע זה ואילך אנחנו נדבר על זרם חשמלי שהוא זורם מהפלוס למינוס. אבל בתוך החומרים עצמם, מעשית החלקיקים זורמים בכיוון ההפוך. הם יודעים את כל התורים? תראה, הם תבעו אותנו למשפט, אבל הם הפסידו. אז זהו הזרם. הזרם מסומן באות I. זה המושג. בסדר? וכשאנחנו אומרים שיש זרם חזק או זרם חלש, אז אומרים I הוא גדול או I הוא חלש. עכשיו, כמו כל מושג, יש לו גם יחידה. משבדל. יש לדבר הזה יחידה. היחידה נובעת מתוך זה שאני הולך לספור כמה אלקטרונים עברו ביחידת זמן. כן, אני נמנע פה מלהכניס נוסחאות, אז אני רק אומר את המטרה. זאת אומרת, אני הולך לספור אם עברו למשל אותו קולון אחד, זוכרים, השש נקודה משהו כפי 10 בחזקת 18, כן, המספר האדיר הזה, במשך שנייה אחת, אז אני אומר, יש לי יחידת זרם אחת. היחידה הזו של הזרם נקראת אמפר. כן, כן, אני לא רוצה, אני מנה פה מנסחרות עוד כמה שאפשר, כשאני לא צריך, כן? אז היחידה נקראת אמפר. אמפר אחד למשל אומר קולון בשנייה. במקום להגיד, עבר לי בחוט קולון אחד בשנייה, אני אומר עבר אחד אמפר. אז זה הגדרה באמת? כן, כן, זה הגדרה.
אם אני אגיד, במקום להגיד, עבר לי בחוט חצי קולון בשנייה, זה חצי אמפר. ושמע להכניס את הקולונים שמחרה מסתתרים לי אלקטרונים, מספרים אסטרונים, אסטרונומיים כאלה. יותר נוח לעבוד באמפרים. אז בעצם, מבחינת הגדרה, אם אתם רוצים לרשום, אמפר אחד זה בעצם מעבר של קולון אחד בשנייה. מה הסיבה שמחרו דווקא את המספר הזה לכולון? מישהו ספר. לא, אני יכול להגיד כאילו זה... יש כאלה שעושים את זה לפי חזקות של שתיים, וכל מיני... אבל פה זה... הוא שאל שאלה טובה שיש גם תשובה לזה, אני אזרוק את התשובה במהירות, כן? לא כזה פרטים, כי חבל על כל רגע כאן. השאלה שלו הייתה, למה בחרו בכולון במספר האסטרונומי הזה ש... אז קודם אני אגיד, כל מה שבחרו את כל המספרים, זה פשוט כדי שהמשוואות שלנו יסתדרו היטב. אבל... 6.27 זה יסתדר? אבל, לא, לא. אני אומר, אחר כך, גם בהמשך, אנחנו נראה כל מיני מקדמים וכך הלאה. אבל הגודל הזה נובע מתוך אלקטרוליזה של חנקת הכסף. חנקת הכסף סוג של חומר. אלקטרוליזה, אתה יודע מה זה? זה תהליך שבו אנחנו מזרים עם זרם ישר, זרם חשמלי, דרך חומר, והוא מפרק אותו למרכיבים שלו. כמו למשל, אם אני אזרים זרם בתוך מים, אז הזרם החשמלי יפרק את המים לחמצן ולמימן. זאת אומרת, פשוט המים יעלו, יפכו לגז. אנחנו יכולים גם לקלוט אותם. יכולים לקלוט את הגזים האלה, ואחר כך לעשות להם ניסויים אפילו. עכשיו, לצורך הניסוי הזה, לקחו פשוט את חנקת הכסף. זה תהליך כמו שאתה לוקח... ואתה רוצה לצפות נניח מזלג או כף בכסף. אז זה מה שעושים, לוקחים פשוט את המתח החשמלי, מחברים את זה לאלקטרודות, זה נניח המזלג שלך, הכף שלך וכך הלאה, אתה מכניס את זה לתוך המיכל שמכיל את הנוזל, זה חנקת הכסף, ואחרי זה פרק זמן מסוים. עכשיו, המספר הזה של האלקטרונים נקבע מתוך זה שהצליחו, לקחו איזשהו משקל של 0.018 גרם של כסף שהתפרק מתוך חנקת הכסף במשך שנייה אחת, כאשר זורם זרם של 1 אמפר. ומתוך הדברים האלה הלכו לבדוק מה הגודל שזה של 1 אמפר, וראו שזה המספר הזה של הפוך, אז הגדירו כולן דרך אמפר, אבל לא... כן, מתוך הכימיה. תשים לב, אני לא רוצה כך לקשר את זה. כן. אתה אמרת על המים שאם מעבירים דרכם זרם חשמלי הם הופכים לגז. לחמצן? לשני גז. לחמצן ולמימן. נכון. הם לא יתערבבו חזרה באותה שנייה ויפקו למים שוב? לא, צריכים לדעת איך עושים את הניסוי. בסדר? או שבשניהם נשים מטען שלילי ואז הם יתרחקו. לא, עושים את זה אחרת, פשוט לוקחים זוג מבחנות, מכניסים את זה בתוך המים, מכניסים למבחנה אחת את הפלוס, מבחנה שנייה את המינוס, ואז מעל כל, זה נקרא אלקטרודה, את החוטים האלה, מעל כל אלקטרודה כזו, באחד נוצר רק מימן, בשני נוצר רק חמצן, אתה יכול אחר כך לקחת את המבחנות, אתה רואה, המבחנות היו קודם מלאות במים, פתאום המים נעלמים. אתה לוקח את המבחנות, אתה לוקח גפרור, אתה שם את זה בתוך המבחנה של החמצן, אתה רואה שהלהבה גדלה, כי היא מקבלת חמצן. אתה שם את הגפרור בתוך המימן, מתפוצץ. אבל אל תעשו את זה. כן, עשינו את זה בנסים. עשית, אז למה אתה שואל אותי? רצית לראות אם אני יודע? לא, בסדר. אין לנו זמן לעשות פה את הניסויים האלה, אבל זה ניסויים בכימיה שעושים כבר בבית ספר בטח יסודי, לא? לא, לא, לא. יש ביוטיוב. רק בחטיבה. אה, בחטיבה, אוקיי. אוקיי, אז ככה. אז יש לנו זרם, יש לנו את יחידת הזרם, שזה בעצם מסתתר מאחורי המושג הזה קולון, כמות של מטען, כמות של אלקטרונים ביחידת זמן. ואז היום אתה יכול לדבר על שזורם זרם של 1 אמפר, חצי אמפר, או מילי אמפרים, או מיקרו אמפרים, כמו שדיברנו קודם. אבל כדי שהזרם הזה יזרום, אני חייב איזשהו כוח שיפעיל אותם, שיניע אותם. אם לא יהיה כוח, האלקטרונים לא יזוזו. לכוח הזה בחשמל, אני קורא לו מתח. זאת אומרת, מתח, איפה שמתי את זה? זה בעצם אותו כוח שמניע את אותם אלקטרונים. מתח. שמסומן באות U, או באות V, או באות E, הזכרנו את זה לפני שבוע, תלוי בספר, תלוי בזמן, תלוי במיקום של המעגל. אני אעדיף להשתמש ברגע זה
בחלק מהמקרים באות U ובחלק מהמקרים באות E. תכף מזכיר עוד פעם למה. במתח זה בעצם הכוח שמניע את האלקטרונים. אם אתם רוצים להכיר את זה למה שאתם מכירים בתחום המכניקה וככה, זה הכוח. גם למתח יש יחידה, אני רוצה לבטא את המתח הזה. אז יחידת המתח זה הוולט, מסומן באות V. גם כאן אני לא רוצה להיכנס ולהגדיר את הוולט מבחינה פיזיקלית, כי גם זה יהיה נשמע ארטילאי קצת. אבל אם שהחבר'ה הצעירים רק שתדעו, כן, שיש הגדרות פיזיקליות לדבר הזה, ולמשל וולט אחד, לא שאתם יודעים את זה בעל פה, אני רק אומר לכם את זה, כן? זה הכוח הדרוש, או הכוח שמופעל על ידי ג'אול אחד, מנקודה מסוימת ועד האינסוף. זו הגדרה של הוולט. לנו יותר נוח להגדיר את זה במונחים שלנו, שזה אומר שאחד וולט, זה המתח הדרוש להזרים זרם של 1 אמפר כאשר ישנה פה איזושהי התנגדות של 1 אום. מה זה התנגדות ב-1 אום? תכף אנחנו נסביר. בסדר? זה... אבל יש גם הגדרה פיזיקלית. זאת אומרת, אני מניח שאם תחפש באינטרנט באיזשהו מקום הגדרה של וולט, תמצא כמה הגדרות. בסדר? אז כמובן מי שלומד פיזיקה, מכניקה וכך הלאה, לא יגדיר את זה כאן, אלא יגדיר את זה דרך ההגדרה של הכוח הדרוש כדי להניע מטען של 1 קולון ועד היום סוף. אוקיי, אז זהו, הוולט. 1 קולון? 1 שעות. כן, אבל את המטען זה צריך להניע אותו לאין סוף. זה הכוח שמניע אותו. אתם בטח יודעים שיש לנו ברכב, אנחנו מדברים שיש מתח של 12 וולט. אנחנו מדברים שברשת החשמל יש לנו מתח של 230 וולט, זה בעצם מראה את הכוח שמניע את אותם אלקטרונים שאני אחבר, כשאני אחבר את המעגל החשמלי לאותו מקור מתח. נכון להגדיר את זה פרש פוטנציאלי? תראה, זה עניין של דקויות בין המושג מתח לבין המושג הפרש פוטנציאלי. אני אסביר, אתה רוצה? לא, אני חושב שזה אותו דבר, אבל... אז אני חושב שזה לא אותו דבר, ואני אסביר לך את זה בדוגמה הבאה, בסדר? לא צריך, אנחנו... לא, לא נמשיך. לא, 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 אנשים שואלים, תשמע, כשאני יכול לראות... זה אשתיך. זה נשמע לי כמו בדיר, אוקיי. כשאנשים שואלים, יש שם איזה עניין, אז אני מעדיף, אם אפשר, לא להיכנס יותר מדי לפיזיקה וכך הלאה, בכל זאת נסביר את המושגים. כי קיים מושג כזה, ואתם תקראו לה. מה שהוא שאל, הוא שאל האם מתח זה מה שנקרא הפרש פוטנציאלי. כי אתם תקראו, מי שקורא ספרים קצת, אז הוא ישמע שם את המושג הפרש פוטנציאלי. כדי להסביר את זה, בואו נסתכל על הדבר הבא. יש לי פה את גובה פני הים. ויש לי כאן זוג הרים. בסדר? כשאני בא נגיד, אז אני אומר ככה, ההר הזה גובהו נניח 100 מטר. נכון? וההר הזה גובהו נניח 30 מטר. מעל פני הים. מעל פני הים, זה קו האפס שלנו. יכול להיות שהם ממשיכים... זה קו האפס. לכן אני אומר, גובה פני הים. להפרש בין זה לזה, כשאני רוצה לתרגם את זה במונחים, זה נקרא הפרש פוטנציאלי, וזה נקרא פוטנציאל. זאת אומרת, משהו יחסי לרמת האפס נקרא פוטנציאל. מה שהוא לא יחסי לנקודת האפס נקרא הפרש פוטנציאלים. הפרש פוטנציאלים, אתה תשמע ברוב המקרים, קוראים לזה בשם מתח. במעגלים האלקטרונים וחשמליים יש לנו נקודת אפס שאנחנו קבענו מהי, ברוב המקרים האריזה, המארז, השאסי של המכשיר, זה רמת האפס. עליו יש כל מיני רכיבים שיש להם פוטנציאל יחסית לרמת האפס. שאנחנו קבענו. זה משהו וירטואלי לגמרי. כל אחד יכול לקבוע נקודה אחרת.
הפרש של שתי נקודות שהן לא כלפי האפס, נקרא מתח ונקרא הפרש פוטנציאלי. לכן, כשאתה מדבר על השקע, אנחנו מדברים על מתח, כי זה לא כלפי האדמה. אבל אם תבדוק את זה כלפי האדמה, זה יהיה פוטנציאל. מי שלא יודע, הוא אומר, זה מתח, כי הוא מודד את זה עם וולטמטר, הוא מודד עם גם מתח. כן, אבל אם אני רוצה לדייק, למשל אם הייתי כותב עכשיו ספר, הייתי מדגיש את זה כפוטנציאל. האדמה זה הגראונד? כן. כן. זה האפס האבסולוטי שלך. בסדר? אז יש הבדל קטן בין המושגים, נתת לך פה את מה זה, זאת אומרת, סתם בין שתי נקודות בתוך המעגל החשמלי, זה יהיה מתח. אם אתה מודד כלפי נקודת ייחוס כלשהי שקבעת, זה יקרה בשם פוטנציאל. אבל עוד פעם, מבחינתנו הכל זה מתחים. ונקודת ייחוס היא בעצם נקודת וולטים? נקודת ייחוס זה האפס וולטים. זה כמו שהחלטת שהים זה אפס. מישהו אחר היה יכול להחליט שנקודת האפס זה לא גובה פני הים. זה משהו אחר. אוקיי, אז יש לנו וולטים, אמרנו. וולטים זה הכוח שמניע את האלקטרונים, ואנחנו מתעסקים ביחידות שנקראות בשם וולט, וזה מסומן V. ומהסיבה הזו אני לא אוהב להשתמש גם במתח וגם בוולטים באותה יחידה. כדי שנוכל להבחין מה זה היחידה ומה זה המושג. כן, זה המושג וזו היחידה. למה יהיו לפעמים? זה פשוט המלחמה בין האנגלים לבין האמריקאים. תמיד אני לא זוכר מי כותב V, מי כותב U, כן? אז... לא זוכר לי, לא זה ולא זה, אבל... זה ממש עוזר לנו, כן? עזרת לנו מאוד עכשיו. אני יודע שמתח תמיד זה וי, אני... לא, ממש לא. ממש לא. אז אני אומר עוד פעם, אם שעצרים בספר אני לא זוכר מה סימן שם. יו. למה אני לא אוהב להשתמש במילה, בסימן וי, אני כבר אמרתי, כי אז זה יכול להירשם בצורה מאוד משונה למי שלא מתעמק בזה, הוא רואה, וי שווה 10 וי. הכוונה היא, המתח שווה 10 וולט. אבל מבחינה מתמטית, מי שעוד פעם לא מבין מה שכתוב כאן, אומר איך וי יכול להיות שווה ל-10 וי. לא, בסדר. אז לכן אני מעדיף להשתמש פה באות U, ואז ברור לי שהמתח, שזה המושג, שווה ל-10 וולט. וולט זה היחידה. ב-E לא משתמשים לכוח אלקטרומניה? כן, כשנגיע לזה. לכן אמרתי שאני יכול גם להשתמש ב-E במקרים מסוימים. בסדר? אוקיי. על הדברים האלו, נשאר לי עוד מונח אחד, וזה ההתנגדות. מסתבר שאותו מוליך שהנחנו שהוא צינור נהדר שמעביר פה את האלקטרונים, הוא לא כל כך טוב, והוא מתנגד. זאת אומרת, הוא מעביר בסופו של דבר, אבל יש לו איזושהי התנגדות. אנחנו תכף נדבר על מה גורם על ההתנגדות הזאת. וההתנגדות זה פשוט התכונה שלו להתנגד למעבר הזרם החשמלי, וזה מסומן באות. זאת אומרת, R זו התנגדות, שזה בעצם, מה זה התנגדות? זה תכונת החומר להתנגד למעבר הזרם. זו תכונה. לכל חומר יש, הגודל הזה של התכונה היא שונה. ההתנגדות נמדדת ביחידות של אום. אומר. עוד פעם, נגמרו לנו האותיות, עברנו ליוונים. אום זה עם, לא עם... אפשר לכתוב אום, כן. או הום. הום, זה גם בית. כן. כי באנגלית זה נרשם מ-H, מ-H, כן. כן. אז זו היחידה. איך אנחנו מגדירים אחד אום? אנחנו אומרים, אם יש לי מתח של 1 וולט וזרם זרם רק של 1 אמפר, אז מה שגרם זה הזרם שיהיה רק 1 אמפר, ולא יהיה משהו מאוד גדול, זה סימן של החוט הזה יש התנגדות של 1 אום. בסדר? כמה אום שווה? אמרתי, אם אתה שם על החוט מתח של 1 וולט וזורם 1 אמפר, אתה אומר שלחוט הזה יש התנגדות של 1 אום. אין 0 אום, אין דבר כזה. בסדר? אם יזרום חצי אמפר, אז אתה אומר, יש לך... אמפר זה מתח של... תכף אני ארשום את הרמזור. מעשית עוד פעם, גם של החבר'ה הצעירים פה, שקצת לומדים. אם אתם עוד פעם שואלים איפה האומים האלה צמחו וככה, גם כאן ישנה הגדרה פיזיקה.
והגדרה אומרת שאם אתה לוקח עמוד כספי בגובה של 1.06 מטר, עוד פעם, כאן נכנס את כל ה... מטר והסימון. ויש לו שטח חתך של 1 מילימטר מרובע. הרי שווה רואה אל. בתנאים סטנדרטיים, כשאנחנו תנאים סטנדרטיים... שנייה. הכוונה היא שכשאתה בודק, ואני בודק, ומישהו מחוץ על בודק, שכל הבדיקות יעשו בדיוק באותם תנאים, זה אומר, תנאים סטנדרטיים זה אומר 20 מעלות צלסיוס בגובה פני הים, בלחץ אטמוספרי של... אחד אטמוספירה, זאת אומרת, יש תנאים, כן? כך שאם אתה תהיה בקצה העולם ואני אבדוק פה, ששנינו באמת נגיע לאותו ערך, אז עמוד כספית כזה, באותם תנאים סטנדרטיים, יש לזה התנגדות של אחד רום. מה אתה עשת בתנאים סטנדרטיים? אז אמרתי, 20 מעלות צלסיוס, בו בפני הים, לחץ אטמוספירי של אחד אטמוספירה. אתה חייב הרי לעשות את הניסוי בתנאים? לא מישהו יעשה לי ניסוי ב-100 מעלות. ודרך אגב, זה אפילו נכון לגבי גודל מטר. כשאתה מודד מטר, באיזה תנאים? קח תחת אחת מתכת. מטר בפריז נשמר בטמפרטורה מאוד קבועה. כן, אבל עוד פעם זה שהוא בודד. עכשיו אתה בודק יחסית אליו את שאר המטרים שלך. הקילו מגרם, המטר, כל זה. כן. זאת אומרת, אתה רואה שיש גם הגדרות שהן בתחום הפיזיקה הטהורה, אבל זה בסדר, וזו הגדרה של אום אחד. והכל אני מייחס לזה. אז אם יש ייחוד שהוא פי 100 יותר מתנגד מה שרצה, אז יש שם 100 אום. כי זה אום אחד. את שלושת המושגים האלו מאחד חוק, החוק, והידיעה, שנקרא חוק אום. חוק אום אומר פשוט שהזרם נמצא ביחס ישר למתח וביחס הפוך להתנגדות. עוד פעם, כאן יש לנו זרם ביחידות של אמפר, פה יש לנו התנגדות ביחידות של אום, וזהו מתח ביחידות של וולט. מה בעצם... אז איך קוראים לארי שאתה רואה? רואה חלקי... סתם, זה אלה שם? לא. מה קורה למישהו עובר על החוק? מה קורה למישהו עובר על החוק? מתחשמל. לא מקבל את הרישיון. זה גם בבחינה? בטח. כל מה שאתה מגיע לזה בקורס זה לבחינה. רגע, יש מקום בבחינה? יש לו בעיה עם מקום בבחינה? בטח. הרווח לשאלה. תראה, אלא אם יבטלו אותו עוד אז, אני לא יודע. חוק? בינתיים הוא קיים. מה אומר חוק אום, שתבינו? עוד פעם, אני לא מסתכל רק על הנוסחה, אני רוצה שאתם תבינו. זה אומר לנו שאם אנחנו מגדילים את המתח במעגל מסוים, הזרם גדל. זאת אומרת, הם נמצאים ביחס ישר. אני אכפיל את המתח פי 2, הזרם יגדל פי 2. אבל אם אני מסתכל על ההתנגדות, ההתנגדות זה בדיוק הפוך, מתייחס ביחס הפוך. אם אני מעלה את ההתנגדות, הזרם דווקא יורד. כן, הגיוני, אם יש איכות, אם נגד לדבר הזה, ברור שהזרם יהיה יותר קטן. אז זהו חוק אום, והחוק, כן? אין מעגל חשמלי ש... הוא לא יסתדר איתו, זאת אומרת, החוק הזה נכון תמיד. הוא נכון במה שיקרח בהמשך זרם חילופין וזרם ישר וזרם כלשהו וכל מעגל עם לא חשוב איזה רכיבים. אם הוא לא עובד, אז הוא מעגל לא מחובר. תמיד הוא קיים. עד שאתה מגיע לאוניברסיטה, אז תראה לך למה, איפה הוא לא עובד. עובד תמיד. לא בשפורפרות שמזרימות זרם אלקטרוני, שהליניאריות נשברת. עד לפה. לא, לא. הוא עובד גם שם, הוא מדבר על מה שנקרא התנגדות שלילית. לזה אתה מתכוון? אבל בכל נקודה ונקודה החוק מתקיים. הכל ביחד הוא לא. בכל נקודה ונקודה החוק מתקיים, גם בהתנגדות שלילית. זה שהרכיב משנה את ההתנגדות זה סיפור אחר. כן. אבל אנחנו לא מדבר על התנגדות שלילית, אולי כן נגיע איזשהו מקום. התנגדות שלילית זה מוליכות כביכול? לא. זה לא מור. אתה יודע מה? אולי גם נדבר על זה קצת. שאלתם, העליתם את זה. כן, מה רצית לשאול? בסדר?
בואו ניקח איזה דוגמה, כדי שאתם תחושו פה את הדבר הזה, את השימוש בנוסחה. בואו נניח שיש לי מקור מתח של 230 וולט, ויש לי מנורה שזורם דרכה זרם של 300 מיליאמפר. אלה גדלים אמיתיים, זאת אומרת, סדרי גודל נכונים של רכיבים. ואני שואל מה ההתנגדות של המנורה הזאת. מה? דרך אגב, זו מנורה בערך של 70 וואט. ומה ההתנגדות? אבל אפשר נוכל לראות למה. מנורה רגילה. ולכן השאלה היא... B שווה UI. מה ההתנגדות של המנורה הזו, של אותה מנורת 70 וואט שיש לך? אז לפי הנוסחה הזו, R שווה ל-U חלקי I, אני מקווה שכולם יודעים להעביר אגפים. כן? U חלקי I. U, אמרנו 230 וולט. I, 300 מיליאמפר, אם... 300 כפול 10. זה 0.3 אמפר. אני חייב להפוך את היחידות לאמפרים. אני לא יכול לעבוד במיליאמפרים. זה יוצא כמה? 600, 700, 700 ומשהו אום, כן? בערך 700, מי שרוצה יש לו מחשבון שיחשב את זה. כן, זה יוצא בערך 230 כפול 3, אז אני מניח שזה בסביבות ה... נקודה 6, 6, 6, 6. נקודה לא חשובה, אבל זה סדרי גודל שגדול מהנקודות. כמה יצא, יש מחשבון פה? 766, נקודה 6. אז 767. 766. אתם יודעים מה, יש לי כאן הערה. ביחס למה שאתם... החבר'ה פה נתנו לי פה תוצאה של 766 נקודה משהו כזה. תעשה גג על השש, זה יחסוך לך את העבודה. מי שנותן לי תוצאה כזאת, לא במסגרת שלנו, אני אומר ידידי, אתה לא מבין שום דבר, לך תתחיל ללמוד את כל המקצוע מחדש. למה? יש אחוזי דיוק מאוד מאוד בעייתיים עם הרכיבים האלה. לא תמצא נגד מדויק, לא תמצא שהמתח שלך הוא מדויק, אתה יכול לחלום שיש 230 וולט. זה נגדים. אחוז הדיוק של המתח של חברת חשמל שלנו הוא 230 פלוס 6% מינוס 5%. זה תקן. זאת אומרת, אני אחבר את המנורה הזו לרשת החשמל שלי, אין לי שם 230 וולט. עכשיו תארו לכם שאני שואל מה ההתנגדות של המנורה, ואתה נותן לי מין דבר כזה ארוך, זה אומר שאתה פשוט לא מבין. התוצאה היא בכלל בסטיות של 5% למעלה, 5% למטה, אז מה אכפת לך כל הדבר הזה? לכן, כשאנחנו מתעסקים באופן... כשאני עשיתי בגרות לא אכפת לי תוצאה. אבל אם לא חשבתי את זה נכון, לא כמעט התעסקים את זה. זה פתרון תרגיל, אם לא תרגיל ככה. כן, ההבדל בינינו, שאנחנו מתעסקים כאן בנושא המקצועי האמיתי, בעולם האמיתי. אלקטרוניקה יישומית. בסדר? אתה עבדת עם מורים שלימדו אותך פיזיקה או מתמטיקה, שאצלי כמו שאתה אומר, הכל בתיאוריה. תוצאה נוספת שאני מקבל, למשל מישהו ייתן לי פה תוצאה והוא כבר יתקדם קדימה צד אחד, אומר 6, 6, 6, 6, זה שני שליש. יאללה, אז אני ארשום 766 ושני שליש. איך תחפש נגד שני שליש? לא, זה לא, אני אומר לו, אתה גם לא מבין שום דבר. אני רוצה לראות מכשיר מדידה שמראה שני שליש. עכשיו מדידה זה מחוק שזז לך סקאלה, הוא לא מראה לא שליש ולא רבע ולא שמיני. בקושי... הוא מראה סכום, במקרה הטוב, הוא מראה נקודה 666, כמו שעשיתם פה, זה כן, שני שליש. אין עכשיו מדידה שמקוין בשבר, מהסגנון הזה. אז תבינו... מי שטוב, בערך 800 זה גם בסדר. אין לי בעיה. אין 800, יש 750 או 760 נדמה לי. לא, אני מדבר על נגדים שחוטים, או במנורה זה מנורה, זה לא נגד סטנדרטי. תלוי באורך של החוט. תלוי באורך, תכף נדבר מה זה תלוי. זאת אומרת, תבינו שאפשר לעגל, והעיגול הוא חייב להיות, כי אם מישהו ידייק עד כדי כך והוא ילך למדוד, אז הוא יופתע שהוא מקבל תוצאה לא נכונה. בסדר? אז אנחנו בעולם האמיתי, וזה קשה לאנשים שבאמת למדו מתמטיקה, פיזיקה, ככה עם הדיוק של הרבה ספרות, לרדת לעולם האמיתי, אבל בתכנון זה לא משמעותי הדבר הזה, וחייבים לרדת לעולם האמיתי מספרים שלמים, ו... כן. אני רוצה לשאול, אם אני מבין נכון, אז אני אומר שאם אני
לא הבנתי איך הגענו ל... 760. אף אחד לא הבין, אנחנו לא מודים. תאמין, הוא התבייש לשאול. אתה שואל. חילקתי 230, אם יש לך מחשבון, תחלק. אוקיי, אז תחלק את זה בבית. עכשיו, את זה לא אתה משכחת. חלק לשליש. שווה למטר חלקי. בסדר? מהנוסחה הזו, אם אני מעביר את ההתנגדות לצד שמאל ואת הזרם לצד ימין, אז הזרם עובר למחנה, וזה עובר שם. טוב, יש אחרים שאני לא אוהב, ואני אגלה לך בלי שהחבר'ה יותר מבוגרים ישמעו, בספרים, חלק מהספרים שאני ממש לא אוהב את זה, מסמנים את הנוסחה הזו בתוך איזשהו משולש. אוי. נכון. כאן עם כפל, כן? וכאן שמים I, פה U ופה R. ואומרים ככה, אתה רוצה לדעת מה הזרם? בוא נחסה למה הוא שווה ל-U חלקי R. אתה רוצה לדעת מה R? U חלקי I. אתה רוצה לדעת מה המתח? זה I כפול R. למה אתה לא אוהב את זה? זו שיטה ממש מעולה. זה עוד פעם, זה אחד שלא מבין. זה מתמטיקה. בסדר? תזכור את יורי וזהו. למה? לצורך האילוסטרציה זה לא... אני גם מכיר מין שעונים כאלה, שעון, כן? שמכיל שם, אולי אני אביא לך פעם הבאה, עוד פעם רק בשביל הצחוק, לא בשביל... את כל הנוסחאות כמעט שיש לך בזרם ישר, בתוך מין עיגול אחד כזה. יש שם את ההספקים, את ההתנגדויות, ואני לא יודע מה שם עוד. ואז מישהו יצא עם שעון כזה. ממש, אתה יכול לקנות שעון, שיש בו, שעון די גדול, עם שעון בחוגים וכך הלאה, ויש בו גם את כל הנוסחאות. אתה מסתכל על זה, אתה רואה את כל הנוסחאות. אוקיי. אנחנו קצת, בואו נעלה קצת רבה, יש לנו נוסחה, אני מקווה שרובנו יודעים להעביר אגפים. אין לנו פה חישובים מי יודע מה מסובכים. אוקיי, אז... מותר להביא מחשבון לבחינה. לא. אפשר להביא את הפלאפון, אבל... תזהרו, היום לא מותר, לא תמיד מותר להכניס את כל הטלפונים לבחינות. מחשש שאתם יכולים לשלוח אס-אמסים וכך הלאה לחברים שלכם. עם התשובות והפתרון וככה לא. איזה טלפון היום הוא בלי אס-אמסים? לא טלפון. לא, עכשיו, מחשבונים. סמארטפון זה מחשב לכל דבר. וטובים, כן. שבסדרות היום זה אסור. כן? זאת אומרת, יש, היו, היום אני חושב, כולם אסורים. היו כאן רשימות של איזה מכשירים מותר להכניס ואיזה אסור. אפשר להעביר להם מצב מטוס. זה טס. לא. עם כל הפתרון אתה מעביר יותר משהו. טוב, רבותיי. אז יש לנו פה את חוק אום, שהוא חוק מאוד מאוד חשוב. ואני רוצה כעת לדבר קצת על ההתנגדות. קצת יותר פרטים על אותו חלק שנקרא בשם התנגדות או נגד. תראו, יש לנו צורך במעגלים האלקטרוניים, ברכיבים שמתנגדים דווקא למעבר הזרם החשמלי. לא רק באלקטרוניקה, אלא גם בחשמל. אתם יודעים מה? יפה, בדיוק על זה חשבתי. אני אומר פה מונח, ואני לא כל בטוח שאנחנו יודעים מה הוא. מה ההבדל בין אלקטרוניקה לבין חשמל? איך אתה מגדיר מכשיר שהוא מכשיר אלקטרוני? יש איזה הגדרה מקצועית. ככה אני חושב, חשמל זה מתחים גבוהים ואלקטרוניקה זה מתחים נמוכים, או זרמים, לצורך העניין. רגע, בוא. אתם מבינים מה שהוא אמר? הוא אמר שחשמל זה מתחים גבוהים ואלקטרוניקה זה מתחים נמוכים. או זרמים, לצורך העניין. בטלוויזיה אצלי בבית, גם אצלך. את מזה יותר שם. המכשיר הוא מכשיר חשמלי עם אלקטרוניקה. היה שם מתח של 27,000 וולט. אני אומר, המכשיר הוא מכשיר חשמלי עם הרבה אלקטרוניקה בפנים. אתה רוצה לסבך אותי? מה לעשות? החיים מספחים אותנו. כי אם אתה הולך קצת אחורנית לתחילת הדרך של הציוד החשמלי, יש לך היום טכנאי של חשמלאי שהוא מוגדר טכנאי למתח גבוה וטכנאי למתח נמוך. זה בגלל רישיונות. מפה זה בא, כי... אבל זה למתח נמוך, הוא לא אלקטרוני. אלקטרוניקה זה בכלל לא מילה בעברית, אוקיי? זה אלקטרון. המילה היא לא מילה בעברית, אבל אם אתה משתמש בהם, אז אתה שואל מה ההבדל בין טכנאי אלקטרוניקה לטכנאי חשמל? זה ההבדל. המילה היא בעברית. זה מתעסק בדברים... מה? היא כבר בטח ישר, חשמל זה בעברית, חשמל זה בעברית, חשמל זה בעברית. בוא אני אתן לך דוגמה. אז אני אומר... באנגלית שניהם זה אלקטריסיטי. כי אחד...
בסדר, כי אחד מתעסק עם חשמל במתחים גבוהים, ואחד מתעסק עם חשמל במתחים נמוכים. אבל אני אומר לך שהאלקטרונים מתעסקים גם במתחים מאוד מאוד גבוהים. אצלנו למשל, בכל המשדרים שלנו, ברספק שלנו, מטר של 3 קילו וולט, הוא סטנדרטי. זה פולסים כבר. לא, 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 דיסי, מטר ישר. בוא נהיה הביתה, תכניס את היד לתוך הליניאר שלי. 3 קילו וולט. ב-CW יורד ל-2.2 קילו וולט. זאת אומרת, אם אתה פעם היו מגדירים באמת שהיית הולך ללמוד, היית הולך ללמוד זרם חזק או זרם חלש. נכון. והתכוונו בעצם לחשמל וזרם חזק. אבל היום למשל, כל משדר שלנו צורך 20-25 אמפר בתור התחלה. שהוא זרם הרבה יותר חזק ממה שיש לך בחשמל אצלך בבית. כן, אבל מתח שלך נראה. פרפאזה, כן. נגיד את התשובה. כן, מתח, מתח, מתח. לא, אני רוצה לשמוע. אתה עובד על כמה, 12 וולט. זה תגובה של מישהו, לא יודע אם זה נכון. שחשמל מתעסק בחשמל של מבנים, מכונות, כלים וכל דבר שמצריך חשמל. התחיל בחשמל בבית הפרטי ובבית התעשייה, ואלקטרוניקה עוסקת במבנה הרכיבים. גם בחשמל ב... בוא נלמד. אוקיי, רבותיי, ככה. בוא נגדיר את זה וזה יענה לכם את כל התשובה. חשמל, או מה שנקרא תורת החשמל, כן, כן, אנחנו מתעסקים על התורה שעוסקת בנושא החשמל, זו תורה שעוסקת בתנועת מטענים, זרם, אתם רוצים? חשמל. זו תורה שעוסקת בתנועה של זרמים או תנועה של מטענים, במוליכים ומבלדים. נקודה. זה חשמל. זאת אומרת, אם יש לי מעגל, מכשיר, שבו הוא בנוי אך ורק ממוליכים ומבלדים, זה חשמל. כך מנוע למשל. למה הוא נקרא מנוע חשמלי? מנוע מורכב דרך אגב מחוטים, מלופפים סלילים, אנחנו נדבר על זה. וזה הכל, ומבודדים, הוא מבודד ב... בואו נגדיר את האלקטרוניקה, אז תראו את ההבדל. אלקטרוניקה, זה תחום או תורת האלקטרוניקה, היא עוסקת בתנועת מטענים או תנועת זרם, אם אתם רוצים, בחצאי מוליכים, בגזים ובריק. אתן לכם דוגמאות, כן? חצאי מוליכים, זה אותם חומרים זוכים שיש להם 4 אלקטרונים בקליפה חיצוני, זה היום הסיליקון, הגרמנים היה בעבר. הנושא של גזים אתה קצת מסתבך. אני לא, לא, רגע. הוא לא עולה. רגע, אני יודע, את השאלות שאתה שואל כבר שאלתי אותם מהפעם. בריק, בריק יש תנועה של אלקטרונים, והדוגמה לכך זה אותם שופרות רדיו שאתם בטח שמעתם עליהם. או המסך, מסכי הטלוויזיה הישנים שלנו. שם יש ריק בפנים, אין אוויר, כן? ושם נעים אלקטרונים. אז בריק, גם. ובגזי. יש לנו כל מיני מתקנים ומכשירים שבהם הזרם עובר בתור גזים. אחד מהם זה נורת הפלורסן, שזה אתה רוצה להגיד לי. זה יגיד הלוגן, לא משנה, כן, היינו אחר. לא. אלוגן זה משהו אחר, כי באלוגן הזרם לא זורם בגז. אה, אוקיי. הזרם זורם במוליך, המוליך פולט חלקיקים שפוגעים, עזוב, זה כבר משהו אחר. אבל גזים, יש לנו כל מיני שופרות, היו לנו בעבר שופרות ייצוב, ששומרות על מתח קבוע, למשל, והם פעלו על הרעיון שאם נשים גזים ונזרים זרם דרך הגז, המתח יהיה קבוע עליהם. זאת אומרת, אם יש לך בתוך המעגל, בנוסף לאותם חוטים והתנגדויות שכמובן צריך להיות, זאת אומרת, החשמל, הגדרה הקודם, יש גם רכיבים כאלו, זה כבר, המכשיר הפך להיות מכשיר אלקטרוני. בסדר? אז זו היא הגדרה. ההתחלה של ההגדרה שהקראת היא בסדר, מסתדרת איכשהו, ההגדרה שנייה הוא כבר... כן, לא יודע, זה תגובה. לא, לא, בסדר, בסדר. אנשים מגיבים, כן. בעצם מעגלים טיפשים זה מעגלי חשמל, מעגלים חכמים זה... לא, לא, לא. יש מעגלים חשמליים שהם מאוד מאוד חכמים. היום, כן. בואו ניקח למשל מעלית ישנה, לא היום שמים לוח של מחשב על מעלית וזה בעצם אלקטרוניקה, אבל בעבר הרחוק אנחנו הפעלנו למשל מעלית עם לוחות מאוד גדולים וממסרים ושהייתם שומעים מדפיקות כאלה והכל היה חשמל, וזה עבר. ולתכנן דבר כזה זה הרבה יותר מסובך מה שתכנן היום איזה מחשב קטן שאתה כותב איזה שורה ואיזה תוכנה מסוימת ועושה לך... איזה כותב? מזמין סינג. כן. טוב,
אז הגדרנו גם מה זה חשמל, מה זה אלקטרוניקה, וזה באמת היה מקום להגדיר את הדבר הזה, ולחלק את זה לשתי הקבוצות ההתנגדות. אני הולך קצת על ההתנגדות. אז מה שאמרנו, אנחנו זקוקים במעגלים שלנו, בתחום האלקטרוניקה, יותר מאשר בתחום החשמל, לרכיבים שבכוונה מתנגדים למעבר הזרם החשמלי, ולרכיבים האלה אנחנו קוראים בשם נגד. בתרשימים אתם תראו את הסימון הזה, את הסימון הזה. לפעמים על הדבר הזה מופיע כל מיני סימונים אחרים שמראים שזה נגדים מיוחדים, אבל נגדים רגילים זה הדברים האלה. נגד כזה למשל, או נגד כזה, שיש עליו חץ בצורה כזו או אחרת, משתנה. או חץ באופן כללי באלקטרוניקה, משתנה. מראה שהוא משתנה. זאת אומרת, פה יש לי נגד משתנה, שאני יכול לשנות אותו. הערך שלו הוא לא קבוע. כן, כן, אז אמרתי, שיש חץ בכל מיני צורות. יכול להיות מלמעלה, יכול להיות... לא, כן, כן. מה זה אומר משתנה? שאתה יכול לשנות אותו. למשל... פוטנציומטר בעברית. לא. אני כבר טעיתי ואמרתי את זה. לא. פוטנציומטר נגד משתנה. מה פירוש המילה פוטנציומטר? פוטנציאל. מתח משתנה. כבר לא יכול להיות נגד. מה באנגלית? מה באנגלית? אני כבר עשיתי את הטעות הזו משום שעה. כבר נזהר, חיכה שמישהו אחר יעשה את הטעות, אתה הבנת? אני אסביר את ההבדל בין נגד משתנה לפוטנציומטר, ושכחתם להגיד הריאוסטט. זהו. אוקיי, אז כל אחד זה משהו אחר. ריאוסטט, אני אגיד מילה אחת, ריאוסטט ופוטנציומטר אלה חיבורים חשמליים. הרכיב עצמו נקרא נגד משתנה. אוקיי, אמרתי, נפרט את זה בהמשך. בסדר? רכיב, למשל, שנגד, כן? שיש עליו שני חיצים, עוד פעם, זה יכול להיות דבר כזה. כן, אתה רואה, משכו אותי לכיוון אחר. ברדיו יש לך כפתור שאתה יכול להעלות את העוצמת קול. מאחורי הכפתור הזה מתחבא רכיב כזה. אתה משנה את ההתנגדות שלו, כאילו את העוצמה. הבנת? כן. בהרבה מאוד מקומות שאתה על ידי סיבוב או על ידי תנועה, אתה משנה משהו. למשל את הצבע, עוד פעם, הטבע זה יותר שונות, כמו שאמר, היום זה היה רומי אלקטרוני, אבל יהיו לך כפתורים וככה היית משנה, זה משנה את הדבר. מקום אחר, יש לך דימר בבית, המאמרות, כדי שאתה משנה את העוצמה אחרת? אז תבוא הבית לפרק אותו, תיזהר רק שם, מה? ותראה מה יש שם. כן, כן, אני יודע. אני אגיד לי איך אפשר לבחר אותו. אולי יבוא בשבוע הבא, אם אתה רתק אותו. בואו קוקר את זה. זה, אני אביא גם מהמחר. אני אביא שתחזיק את זה. אוקיי. רכיב כזה שיש לו שני חיצים עליו, זה ברוב המקרים רכיב שהוא תלוי בטמפרטורה, ולפעמים גם יש איזה סימון שיופיע עוד פעם, או מרובע, או מלבן, או דבר כזה, ומופיע פה הסימון T, שמראה שזה רכיב שהוא משתנה בתלות הטמפרטורה. זה הפוטוצלים. לא. האם ברוב המקרים עשויים חומרים חצי מוליכים? כן, אבל הסיכות שלהם... יכול להיות גם כזה, כן. אבל אז אתה גם מציין פה עם חיצים את הפפטידים. חיצי חיצוני, כן, נכון. אוקיי, בקיצור, יש כל מיני סימנים שהם נגזרים מהרכיב הראשי הזה שהוא נגד. איך בונים נגד? אני רוצה נגד שיתנגד למעבר הזרם בסדרי גודל של מאות אומים, קילו אומים, מגה אומים, לפעמים גם הרבה מעבר לזה. יש כל מיני שיטות, כאשר השיטה הפשוטה ביותר זה חוט. חוט מתנגד למעבר הזרם. אני רוצה התנגדות גדולה, אני אקח חוט ארוך. אני יכול לקחת חוט באורך של גם עשרות מטרים, שישמש לי כנגד בעל התנגדות גבוהה, אלא בעיה... או שאתה עושה במודע. איך אני עושה את זה? אני יכול לקחת את החוט מה שנהוג לעשות, בהמשך אנחנו נביא את היתרונות ואת החסרונות שלנו, ולסובב אותו. זאת אומרת, אני לוקח את החוט הארוך, כדי שלא יתפוס לי בתוך המעגל נפח גדול, ואני פשוט מסובב אותו. אני אביא לכם פעם הבאה לשבור נגד כזה, ואני אראה לכם מאות מאות של סיבובים בתוך רכיב כזה. ההתנגדות בחוט
תלויה בכמה גורמים. זאת אומרת, אם יש לי איזשהו חוט, כמה גורמים משפיעים על ההתנגדות של החוט? דבר אחד, חומר. זה האורך שלו. אל, אל זה אורך. הדבר השני שמשפיע, ברור שאם האורך ארוך יותר, ההתנגדות גם גדולה. הדבר הנוסף, זה השטח חתך. מהספרות ברוב המקרים זה מופיע עוד A. בחלק מהספרים זה מופיע תחת עוד S. לא נורא. סוג החומר. נחושת, כנראה התנגד יותר מאשר זהב. ואלומיניום באיזושהי מידה אחרת. אז יש איזשהו מקדם. זה נקרא בשם מקדם התנגדות סגולי. תחום האנטנות זה מאוד... מסומן באות היוונית רו. כן? זה איזשהו מספר קבוע שאתה יכול לקבל אותו מתוך טבלאות, והוא בעצם מראה לך, המספר הזה שמופיע שם, זה מה ההתנגדות של חוט, מאותו חומר, זה נחושת, אלומיניום, מה שיהיה, באורך של מטר ובשטח חתך של מילימטר מרובע. בתנאים סטנדרטיים, אבל, אסור לשכוח. כי תמיד נכנס לעושה את תנאים סטנדרטיים, שאם נרצה לעשות ניסוי כזה, שלא נעשה אותו חז וחלילה בטמפרטורה אחרת, כי גם הטמפרטורה משפיעה על ההתנגדות. זאת אומרת, בנוסף לדבר הזה, טמפרטורה משפיעה על ההתנגדות. כן. לא הבנתי עדיין את הקטע של שטח חתך A. אתה יודע מה זה שטח חתך? זה. זה איזשהו שטח מסוים? זה השטח. זה החוט וזה השטח. אוקיי. עכשיו, אם אני אקח חוט יותר עבה, אז השטח יהיה יותר גדול, או כמו אומר, זה צינור מים נניח, יותר גדול, אז הזרם יעבור יותר בקלות. מילים אחרות? תהיה התנגדות יותר נמוכה למעבר הזה. אבל אנחנו רוצים שההתנגדות תהיה יותר גדולה, לא? אז אני אקח חוט יותר דק. אתה מבין? זה גם נראה לי לעבוד, כאילו ככל שאתה שטח קטן גם יהיה יותר קטן עוד, אז הזרם גם יהיה יותר גדול, נכון? לא, להפך. שלא כמו צינור מים. אם ההתנגדות, אם הקוטר, אם החוט... תזרים מים ויש... היו במחנה. אז הלחץ, סליחה, לא משנה, אז הלחץ של המים יותר גדול. תציג לי את המספר. אבל פה אני מניח שהלחץ שפה זה נקרא וולטים, אז אני מדבר פה על הזרם. זאת אומרת, אם אתה משאיר את הלחץ באותו לחץ, אז שאלה מה קורה עם הזרם. אז אם אתה מקטין את קוטר, את השטח של החוט, ההתנגדות היא יותר גדולה, ולכן הזרם יהיה יותר קטן. לכל מי ש... עוד פעם, נוסחה שמקשר את הדברים האלה, לא צריך לדעת את זה למבחן, הוא אומר שהתנגדות של החוט שלנו שווה לאותו מספר קבוע של החומר, כפול האורך, זאת אומרת, ככל שהאורך גדול יותר, אתם רואים גם, ההתנגדות גבוהה יותר, חלקי השטח החתך, זאת אומרת, ככל שהשטח גדול יותר, הוא נמצא במחנה, אז דווקא ההתנגדות יותר קטנה. כן, זו הנוסחה שמקשרת כל הדברים האלה. אז בואו נסכם ככה. כמה מכניס כאן את הטמפרטורה? זו נוסחה נוספת. זה כבר מוגדר בתנאים סטנדרטיים. זה בתנאים סטנדרטיים. הרוב בתנאים סטנדרטיים, ואז אני מניח שהנוסחה הזו היא עבור 20 מעלות צלסיוס. אם אתה לוקח את החומר ואתה משנה אותה טמפרטורה, אתה צריך להכניס איזושהי נוסחה אחרת, אין בעיה. הקטע הוא שהמעשית, כשיש לך זרימת אלקטרונים, הטמפרטורה מתחילה להשתנות. אתה אף פעם לא תשב בתנאים סטנדרטיים. אנחנו נדבר על הספקים, כן. אז לכן אתה צריך להכניס אז נוסחה. אני אתן לך דוגמה, מה שהוא אומר. קח מנורה. מנורה רגילה, קח נורות להט. הכי פשוט. היא קרה. אתה מפעיל אותה, היא לוהטת, נכון? כן. מפני שהיא קרה, ברגע שאתה מדליק את המנורה, ההתנגדות שלה נמוכה. יש יותר רוב. הזרם הוא אדיר. דרך אגב, אתה שמת לב שתמיד מנורות נשרפות עם ההדלקה? נכון. בגלל הזרם הגדול שזורם. קצת שם, יש שם איזה סדק מיקרוסקופי, זה מה שגומר אותה. איך שהיא מתחילה להתחמם... מסקנה לא לכבות אותם. נכון. אם אתה עובד בחברת חשמל... אני מציע לך בבית שלך, אל תכבד אותם. לא, אם אתה עובד בחברת חשמל, יותר זול לך... לא, לא. אשר דלוק. כן. עכשיו, חלקיקי שנייה אחרי שהמנורה הגיעה לטמפרטורה שלה... מתייצב. אז הזרם דווקא יורד. כי בגלל שהיא התחממה, ההתנגדות שלה... גדלה. גדלה.
זה נכון במוליכים, אני יכול להגיד שזה נכון, יש חומרים שזה בדיוק הפוך. זאת אומרת, דווקא שמחממים, ההתנגדות יורדת, זה קורה בחצאי מוליכים ובחלק מהגזים. למשל, בטרנזיסטורים, בג'וקים שיש לנו, התהליך הוא בדיוק הפוך. לכן אנחנו רוצים כל הזמן לקרר. למה יש לך במחשב מעבררים? אתה לא רוצה שזה יתחמם, כי אם זה יתחמם, הוא יגדיל את הזרם. רגע, ואם יגדיל את הזרם, זה יתחמם עוד יותר. אז הזרם יגדל עוד יותר. ולזה אנחנו קוראים בריחה טרמית, בסוף הכל מתעופף. אבל לא אמרנו שברגע שזה נהיה בזרם הכי גבוה שלו, אז הוא מתחיל לרדת? גם נורא אמרתי. פספסת משהו. אמרתי שיש חומרים שבהם החימום מעלה את ההתנגדות, יש חומרים אחרים, כמו בג'וקים, מה שיש בטרמית, שדווקא ההתנגדות יורדת. בסדר? אז יש כאלה ויש כאלה, שלא לחשוב שתמיד ההתנגדות עולה. כן, אז כדי לבנות נגד ממוליך כזה, אנחנו בונים מוליך בעובי שערה, ממש עד כדי כך, יכול להיות כמה עשרות מטרים, ולוקחים את הדבר הזה ומסובבים אותו, ואורזים אותו כמובן באיזושהי אריזה שזה לא יתפרק, ויש לנו נגד. ברוב המקרים הנגדים האלה מתחממים מאוד, הם גם נקראים בשם נגדים קרמיים, והם נראים בצורה כזו, איזשהו חומר קרמי. יש גם קטנים. יצוק. יש גם עגולים, דרך אגב. יש כל מיני צורות, יש גם משושים, גם מתומנים, כן? מפה יוצא חוט ומכאן חוט, ובפנים, בתוך הדבר הזה, יש פשוט החוט, כזה מגולגל, אני מביא פעם הבאה, נשבור אחד כזה, ונראה איך הוא בנוי בפנים. זה לא נגד פחם, נכון? מה? זה לא פחם, זה חוט. נגד כזה עובד בטמפרטורה עבודה, כן, אפשר, אין בעיה לעבוד איתו בטמפרטורה שהיא בסביבות ה-200 מעלות צלסיוס. לכן אני מזהיר אתכם, אתה רואה מעגל כזה, גם אחרי שקיביתם את המכשיר, לא לגעת. אתם יודעים מה, כן תיגעו, כי אחרי נגיעה ראשונה זה, תזכרו את זה טוב טוב, ובדרך הניסויית, כן, תנו לו להתקרר קצת. הוא מתחמם מאוד, לכן הוא גם בנוי בצורה כזו, עם חומר קרמי, לא עושים אותו מפלסטיק, כי פלסטיק היה... נמס מיד. החומר קרמי עומד בטמפרטורות גבוהות. טמפרטורות עבודה רגילה וסבירה, זה סדר גודל של 200 מעלות צלסיוס. לכן אתם תראו, הנגדים האלה לא משכיבים אותם על המעגל, מעמידים אותם במקום שיש אוויר שיכול לחלוף ולקרר אותה קצת. בדרך כלל גם ערכים נמוכים יחסית. כן, ולא תמיד מותר להשתמש בנגדים האלה. אנחנו נדבר אחר כך בתדרים גבוהים, שאנחנו עוד לא דיברנו בדיוק מה זה תדר, אבל כשהזרם משתנה הרבה מאוד פעמים בשנייה, הנגד הזה מאבד את תכונות הנגד שלו והופך לסליל. מה התכונות של הסליל? נראה שהן לא כל כך טובות במקום שאני רוצה נגד, אבל נגיע לזה, נדבר על זה בזה בעתיד. אז אלה נגדים קרמיים, עשויים בעצם מחוט. אבל כשאני רוצה להגיע לערכים מאוד גדולים של התנגדות, קילואומים, מגאומים וכך הלאה, ובכל זאת שהם יישארו קטנים, כי פה יש חוט ארוך בתוך זה, ואני רוצה שהוא יהיה קטן, אנחנו עובדים ברוב המקרים נגדים אחרים שנקראים שהם נגדי פחם. נגדי פחם? כן, פחם. פחם הוא בעצם חומר שמתנגד טוב מאוד למעבר הזרם החשמלי. רק תזכרו, הפחמן, כשהכנסתי אותו, הוא היה עם 4 אלקטרונים בקליפה חיצונית. זה כבר איזשהו חומר שהוא לא מוליך ולא מבדד, ויש לו כבר התנגדות, כן? כמובן זה לא פחם, זה לא פחמן, זה פחם. מאוד דחוס. עוצמת הדחיסה בעצם קובעת את ההתנגדות. אם אני דוחס את הפחם מאוד מאוד, ההתנגדות יורדת, אני מפזר שם את הגרגי הפחם, ההתנגדות עולה. יש כל מיני צורות, אבל אני אזרוק לכם רעיון אחד. לוקחים איזשהו מוט פחם כזה, תראו לכם, זה כאילו עופרת של עיפרון, שגם זה עופרת, זה לא עופרת, אבל הוצאתם מתוך העיפרון את החלק המרכזי שלו, נכון? זה נגד. לקחת אורך משהו בסדר גודל של 3 מילימטר, 4 מילימטר, זה הכל, ולזה מחברים חוטים, אבל לזה אי אפשר להלחים חוטים. אז מה שעושים, מכניסים שם איזשהו משהו שלוחצים את החוט על הפחם עצמו, כן, אתם רואים, יש כאן איזשהו קובעון כזה קטן, לוחצים אותו. ואת כל זה, כדי שזה לא יתפרק, לוקחים ומכניסים כאן חומר שיבדד אותו. הנגדים האלה לא יכולים להתחמם, אסור לחמם אותם, טמפרטורות גבוהות,
כי הפחם זה ידלק. דרך אגב, כדי לשנות ערך של פחם, של נגד כזה, הייתי לפעמים מבשל אותו עם מלחם, כדי לשנות לו את הערך לערך מתאים. מסכן, זה החזר אתה. אתה רוצה טיפה לשנות משהו? זה דרך. אוקיי, אני... וזה נשאר קבוע אחר כך. בקיצור, הנגד הזה יכול לעבוד בטמפרטורת החדר, יכול לעבוד קצת יותר, אבל לא הרבה הרבה נהיה בטמפרטורת החדר, וחשש שהוא ידלק פשוט. אנחנו בעצם רוצים להוסיף כמה שיותר, שהמכשיר לא יסרק. לא, לא אמרתי את זה. מה שאתה תחבר אותו למכונית ותראה איך יש את המכונית. תקשיבו פה, הוא שאל, הוא הציג את זה כאילו שאני בונה נגד כדי לשנות את הזה. אני לא יודע למה עשיתי את הנגד. אתה תראה, הבעיה שלנו בהתחלה שאנחנו לומדים על רכיבים, לומדים על התכונות שלהם, אחר כך אתה תראה שברגע שאני מתחיל לחבר אותם אחד לשני, אז אתה מבין למה אני צריך את זה. אני לא יכול להגיד לך למה אני צריך את הנגד. אני יכול לתת לך דוגמאות איפה יש נגדים. אבל אם הנגד יהיה ארוך יותר מדי... אין יותר מדי, אני מתכנן אותו למה שאני רוצה. המתח ירד כל כך הרבה שם. מה שאני חבר אותו אליו, ההתנגדות תהיה כל כך גדולה שם. אבל אולי זה מה שאני צריך. שזה יכבה פשוט. אבל אולי זה מה שאני צריך. בוא נפלט תכנון. אוקיי. בוא נתן לך דוגמה. בסדר? לנתן את הזרם ממקום למקום. בוא נתן לך דוגמה. יש לכם בבית אולי תנור ספירלה? לחימום? תקנה לו אחת כזאת. יש לו מזגן. יש לו מזגן. הוא משול, למה לספירלה? אני עושה משהו שיודע. תראה, יש מין תנור כזה שבנוי ממוט כזה די ארוך, ועליו רואים ממש את החוט. כן? לוקחים את הדבר הזה, מחברים אותו לחשמל, החוט הזה מתחמם, ממש הוא מתלהב, והוא נותן לך חום, משמש לחימום חדר. תבקש מהסבא שלך שיקנה לך הדבר הזה. הבן קיים? הסבא שלך ימצא לך כזה. בשוק הפשפישים. תהיה לך דוגמה נוספת, בסדר? יש לך מחם, הנה המחם שיש לנו כבר. איך הוא מחמם את המים? יש לו פשוט חוט. מה פתאום, מחצים על הכתות. זה אחרי שיש לך גם את החוט. החוט הזה, החוט שמחמם, מה שמחמם זה בעצם חוט כזה ארוך שגם הוא מסובב ככה, רק על שטח יותר גדול. בחלק מהמחמים אתה יכול להכניס את העיניים פנימה ולראות, אולי אפילו פה, אפשר לראות אותו, פה רואים אותו. אתה רואה מין עיגול כזה, בפנים יש חוט מלופף, אתה מחבר אותו ל-230 וולט של הרשת, הוא מתחמם. אבל זה לא מחמם את החלק העליון פחות מהחלק התחתון, נגיד, אם זה מתחבר. למה אם יש תכונה שברגע שחם למטה וקר למעלה אז הם פשוט מתחילים לעשות צירקולציה, הם מסתובבים לבד, זה נשאר. זאת תיאוריה, קודם כל תתנגד, אז זה נגד הפחם מאוד שימושי, זה אותו נגד שהזכרנו אותו בתחילת היום עם הצבעים, אבל לא כולם עם צבעים. אז נגד כאילו, לא משתמשים בזה בכלל? משתמשים. הרבה פחות, זאת אומרת, יכול להיות מעגל שיש לו נגד אחד, שני נגדים או שלושה, זה ברוב מקרה נמצא במה שנקרא ספק הכוח, ובשאר המעגלים משתמשים בנגדי פחם כאלה ואחרים. נגד כזה אי אפשר לסמן אותו עם צבעים, כי בגלל הטמפרטורה הגבוהה, הצבע פשוט יישרף ויהפך לאפור כזה, כן? לכן נגדים קרמיים מוטבע בהם, המספר עצמו. אני פעם בא לנגדים, אתה תראה, כתוב 10 קילו, 100 קילו, מה שיהיה, ממש כתוב. כן? נגדי פחם מופיעים או עם צבעים או עם מספר שמופיע עליהם. יש גם כאלה שמופיע מספר, נביא גם את זה וגם את זה שתראו את המספר. יש כל מיני שיטות לסימון. כן. יש סיבה ספציפית שספקים משתמשים בנגד קרמי ולא נגד פחם? כן. פגישה בזרמים הם מאוד גבוהים. בכניסה. ואני בגלל סיבה כזו או אחרת צריך שם איזושהי התנגדויות, והתנגדות מי שאמר פה הן מאוד קטנות. זאת אומרת, אם במעגל כולו אני אשתמש בנגדים של קילו, ממסרות קילו, זה הסיבה שהספקים מתחממים כל כך, כל הזמן? הם מתחממים. לא, על הגל הקרמי, זה הסיבה הספציפית או שלא? יש שם עוד כמה דברים שמתחממים. מה יותר שימושי, נגד קרמי או נגד פחם? פחם, אמרתי, בכמויות גדולות. יש מעגלים שלמים שאין אפילו קרמי אחד. כנראה באייפון.
טוב, אז זה ביחס לנגדים, והנגדים המשתנים זה איזשהו נגד שיש עליו בצורה כזו או אחרת, או בורג, או ידית, שאני יכול לשנות את ההתנגדות. אני אתאר שלא, אני גם פעם הבאה אני אביא מכל הסוגים והמינים, ונפרק אותם ונראה איך הם בנויים כדי שתדעו. יש למטה. אני אביא משלי, לא רוצה לפגוע במרכז הזה, הרסות. זה בסדר, כבר ערכנו אותם. הרסתם אותם כבר? הרסנו אותם כבר. זוכר שאמרת שאפשר לשנות את הערך שלהם אם מחממים אותם? זהו. דן. עושים את זה נכון, זה לא רסות. טוב, חבר'ה, אנחנו סיימנו להם. מה שאני מבקש, זה... קחו את הספר, תתחילו לקרוא את הפרקים הראשונים בנושא החשמל, כן? ותביאו לכאן שאלות. ושאלות יכולות להיות מכל המיני, גם דברים ששמעתם בבית, או עלה לכם צד צחים בראש, הכל בסדר, נעשה לענות את כולם. תודה רבה. יום קסום.